לא מגיע לך, מגיע לך. מגיע לך שלומי? זה מגיע לך? הלוואי, שיבוא. שיבוא יפה, זה מצוין, מולך. כן, זה מגיע אליי, דיברתי איתו. בדרך אליי. טוב, בעזר השם רבו ישראל, אנחנו מתחילים מסיעת נשמע, כל אחד ואחד נפיק בדום על אותו בעזר השם מסיעת נשמע, רבותיי. אני רוצה לדבר היום בעזר השם נורח, אתם יודעים, עכשיו פרשת ויקהל, פרשת ויקהל, אתם חוזרים על העדנים וכולי, אני דווקא רוצה לגעת בנקודה של יום פורים, שאנחנו מתקרבים אליו מאוד מאוד, החודש הגדול, חודש אדר, חודש שכמו שדיברנו בשם תיקוני הזוהר בדף נ"ז, שיום הכיפורים הוא כפורים, זאת אומרת, יום פורים יותר גבוה מיום הכיפורים. דיברנו על זה הרבה הרבה פשטים, הרבה הרבה וורטים, הרבה עניינים, כן, אבל לדבר על ההכנה, ודאי שצריכים להכין כמה שיותר הכנות, כן, רבותי, ביום המאוחר לפני המלך, זה כתוב בספרים הקדושים, שאדם לפני שמגיע למלך, לפני שמגיעים ליום פורים צריכים להכין את עצמו, ביום המאוחר לפני המלך, שתהיה מוכן, אתה לא יכול לבוא בלי ההכנה, כתוב בגמרא, וגם בתוספות, בסרט פסחים דף ג' עמוד ב', כתוב שם שאלמלא נגדו לחיינה משל ועזריה, אם הם מרביצים להם מכות, אומרת הגמורה, אהבו פרחים אצל מניה. רבו ישראל רק מזכיר, חבר'ה, בלי כגרעינים, נזכיר בתחילת השיעור, בלי לעשן אפילו לא את הקטורת הרגילה, כן, לא שמתם לב, שבאתי פה ראיתי ענן קטורת, השתבח שמו לעד, על זה נאמר נרגילה, הללויה נרגילה, כן, אז להפסיק עם הקטע של האישון לגמרי, ובעזר השם יתברך, שירו אחר כך בבית כמה שאתם רוצים, תחנקו את ההורים, שיהיה לכם בהצלחה. טוב. רבו איזאס, שיהיה שיעור גם בריא, שגם משרד הבריאות יאשר את הבריאות הזה לגמרי, כן? וגידו רבו איזאס, כמו שאמרתי, כן, גמרא אומרת, אלמלא נגדו לחיינה משל ועזריה, היו פלחין אצל מניה, אם היו נותנים להם מכות, כן, היו משתגעים לצלם, זו שאלה גדולה, רבותיי, מה זאת אומרת? כתוב שמה שהוא רצה שהם יישרפו, נבוכדנצר אמר, מי שלא ישתחווה לצלם, היא תוקד בנורה, אדם שלא ישתחווה לצלם, סרב אש. אומרת הגמורה, והם באו, חרבה ודרבה, חבל על הזמן, אנחנו לא משתחווים, לא יעזור, לא נ... אמר, אתם לא משתחווים, אומרת הגמורה, אם היו מביאו להם מכות, בוא תקבל כף, בוא שלי אחד, בוא תקבל כף, בבקשה, פאק, אם הייתם מקבל מכות, נגמר. היה משתחווה, מה, רגע, מה יותר, כאדם שקיבל, אדם קיבל כף, זה לא נעים, כן, כף אחת, עשרה זהב, מלא כתורת, כן, לא נעים, כן, השם ישמור, כן, חורי ורבי הרב חיים רבי סיפר, הוא דיבר על אלה שמאחרים לקורבנות, הוא אומר, חברים יקרים, אנשים מאחרים לקורבנות, פה ישמעו סיפור על סבא שלי, סבא אליהו, מה היה? הוא אומר, שם אצל הזקנים, עד היום אצל הזקנים נוהגים, כן, בתי כנסיות, אין דבר כזה להתחיל אשרי, כן, אין אשרי, אשרי, מה פתאום? כאילו, אצל הזקנים המודרניים זה מתחיל מלשם ייחוד. והזקנים המדיעים, הכוונה, זה פתח. מה זה פתח? פתח אליהו הנביא, כן? פתח אליהו הנביא, זכור לו, טוב. ואז כמו שאני אומר תמיד, פתח אליהו 50 דקות, שאפילו אליהו לא פתח ככה את אליהו, לא משנה, כן? אוקיי, צעד שאליהו אומר, חבר'ה, לא התכוונתי את כדי כך, כן, הגזמתם, כן, אתה יודע. אליהו הנביא אומר, חבר'ה, הגזמתם, לקטם וזה קשה, יותר מדי. ופתח אליהו 50 דקות, עושים פתח אליהו יפה מאוד. ו... ואיך? לא שיב טוב, תלף? אני שואל ‫אתה יודע? ‫עכשיו אתם יודעים, ‫אתה שיפר אחד, שתיים, שלא יודעים, ‫לא נעשה? ‫אולי יש איזה לך שם, ‫מצ'פלקה, כן? ‫זה, מצ'פלקה של הדרבקה, של הזה. ‫כן, עכשיו אתם יודעים, עכשיו, ‫היי, סי, תגיד לי להגביה להנמיך, ‫אני איתך שיפר, תגיד לי, כן? ‫להגביה להנמיך, ‫אז שומעים טוב, שומעים בסדר, ‫דווקא אני, אין לי תלונות היום, ‫שם שינוי. ‫טוב. בקיצור רבי ישראל, כמו שאמרנו, כן, פתח אליהו, אתם יודעים, כמו שבאים, פתח אליהו, זה לוקח זמן, כן, הכוונה עד שמגיעים, הצעירים, מה זה פתח אליהו, גם הצעירים הם לא באים לקורבנות פתח אליהו, זה של הזקנים כאילו, אתה יודע, כן, היה לי פעם איזה משגיח, פעם אחת, הוא ראה איזה אחד הבחורים לומד זבחים ונכון, הוא אומר, חביבי, זה שתיהם קסקט, זה שתיהם זקן, כאילו, זבחים, זה כאילו, זה שתיהם קסקט, עכשיו, בקיצור, כן, אם עבורי לנו, צריכים לסיים את השס, זה שתיהם קסקט, טוב, בקיצור, פתח אליהו, אחד הנכדים איחר לפתח אליהו, שם מי שמחר לפתח אליהו, זה נקרא שהוא איחר, אחד הנכדים איחר לפתח אליהו, אז הרב חיים רבי סיפר לנו, תלמידים גרים, סבא שלי, סבא אליהו, על הגר אותו, נתן לו סטירה, כזאת סטירה מזלזלת, הביא לו פעם לפנים, הביא לו. זה, אמר לך, כשסיים את הדרשה הזאת לרב, יש לי רמז בסיפור הזה. אמר לי, מה? אמרתי, קראו לסבא אליהו, נכון? זה נאמר, פתח אליהו, כן, פתח לו את הפנים, אחי, כן, חבר'ה, כן, זה פתח, הוא יראה לו פתח אליהו, עשה לו גזירה שווה, פתח, גזירה שווה, חונדול, חונדול, גזירה שווה, קיבל בצלתיים. בקיצור, רבותיי, חבל על הזמן, כן, זה פתח אליהו. טוב, בקיצור, אז כמו שאתם יודעים, האדם קיבל מכה, זה כואב, אבל עדיין, מה יותר? להיכנס באש, עושה, זה הרבה יותר כיף. רבו ישראל, אני רואה שיעור, וואי, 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 מה זה לא נעים לי, על הדיבורים, להזכיר עוד פעם. אני לא רוצה לעצור את ההרצאה, חבר'ה, אני רוצה שזה יהיה ברצף אחד. אז נא, לא לדבר. לא, בקיצור, כמו שהרב שקד דיבר שבוע שעבר, היה מצוין, היה יפה, נמשיך הלאה. היה פעם איזה שלושה חבר'ה. אני מגיע את הבדיחה, כן, מגיע את הבדיחה. שלושה, היה שם תימני, מרוקאי וערבי.
פעם הם מספרים את זה הקורדי, אבל מה שהפסקתי לספר את הבדיחות על עדות, אז דברתי את זה לערבי. כן, אז תימני, מרוקאי וערבי, נגזר עליהם גזר דין מוות. כן, גזר דין מוות. והנה, שואלים את התימני, איך אתה רוצה, יש לך או יריעה בראש, או כיסא חשמלי, או חבל תלייה. אמר יריעה בראש, זה וואלה, זה כואב. וחבל תלייה זה גם חונק. יאללה, כיסא חשמלי זה מכה אחת, יאללה, טוב, מכה אחת. אמרו לו, טוב, משה, יושב על הכיסא חשמלי, באים להדליק, בום, לא עובד, ויש שם יש חוק. אם זה לא הולך, שוחרר הביתה. שוחרר הביתה, הלך לבית, מבסוט שמח. טוב, זה היה תימני, שואל את המרוקאי, מה איתך? אמר לך, כפרה עליך, אני גם, זה לא היה, אני גם מבחר את הכיסא חשמלי. כי החרב זה כואב, זה שוחט, והתלייה זה חונק, והכיסא חשמלי, ואני מעדיף כיסא חשמלי. בקיצור, בום, כיסא חשמלי, לא עובד, השתבח שמו לה, יצא החוצה. שאלו את הערבי, מה איתך? אמרו, וואלה, חרב כואב, והכיסא חשמלי לא עובד. אז טוב, אז תעשו את החבל, מה אני אעשה? מה אני יכול לעשות? אני לא עובד. כן, אני רואה שהוא לא עובד. הוא לא עובד, אז תעשו את זה. איי, איי, איזה חונדול אמיתי. בקיצור, רבותיי, להמשיך הלאה, חבר'ה, להמשיך הלאה, כן. זאת אומרת, מה זאת אומרת, מה? אומרים לך, החננה משל ועזריה, מוכנים להישרף באש. מוכנים להישרף באש. כן, אבל מה אומרת הגימורת? אם היו מקבלים מכות, לא היה קורה להם שום דבר. אם מקבלים מכות, לא היה קורה שום דבר, הכוונה היה הסרגה, משתחווים לצלם. לא היו מצליחים למסור נפש כמו שמסרו נפש, על ידי העניין של השריפה הזה. פלא פלאים, רבו ישראל, איזה גמרא שצריכה הסבר. מה הפשט כאן? אבל חושב שבדרון יושב את זה באופן פשוט ונפלא, רבו ישראל, אתם יודעים, שכאשר באימונים, קל בקרב, זה ידוע, שאדם יש לו הרבה ניסיונות, וקשה לו, קשה לו, הכוונה ניסיונות, קשה לו, שמגיע ניסיון גדול, נהיה לו קל. למה? כי הוא התמודד הרבה עם ניסיונות קטנים. ועוד ניסיון, ועוד ניסיון, כל ניסיון כזה קטן שהתמודד איתו, לאט לאט זה עזר לו ככה בקרב, בניסיון הגדול. כן? זאת אומרת, שקשה בניסיונות הקטנים, כן? בדיבורים הקטנים, קל בקרב. זאת אומרת, הבן אדם מתנסה, ועד בגיע הקרב הוא חזק מאוד. רבו ישראל, אומר רב שלום שדרון, עם ישראל, החיילים משל ועזריה, מה הם עשו? הם צעקו, ריבונו של עולם, כל בוקר קמו. הוא הרי מה אמר לנצח? כל מי שלא ישתחווה לצלם, יסרב באש. והם כל מיני, ריבונו של עולם, הרי אנו מוכנים להישרף באש, אנחנו מוכנים להישרף באש, אנחנו מוכנים להישרף באש. זאת אומרת, האחרונה הייתה על מה? על להישרף באש. זאת אומרת, הם עשו הכנה על האש, לא הייתה להם הכנה על המכות. זאת אומרת, לגבי המכות, הם באו לא מוכנים. לכן אומרת הגמורי, אלמלא נגדו לחיינם של מעזריה, זאת אומרת, על דבר שמה, אומנם פחות, זה הרבה יותר קל מאשר להישרף, אבל לא הייתה אחרונה, אלמלא נגדו לחיינם של מעזריה, הם משתחררים לצלם. זאת אומרת, זה פשט אדיר וזה, זאת אומרת, זה אחרונה, רבי, זה אחרונה. אם אדם ידע מה זה החונה, החונה, רבותי, צריכים להכין את עצמנו עכשיו מהפורים, להורות, להשפעות, לצערנו הרב, אנשים הולכים, באים, רצים. מה יצא פורים? בדרך כלל הצדקות עכשיו, דופקים בדלת, כל שנייה דופקים בדלת, תת של ישיבת כוכב נופל, טוב, יאללה, קחו, יאללה, ויצאו שיהיה, כן? ישיבת אור פורח, יפה, כדור פורח, כדור זורח, יפה, דוש זורח, זה יפה, וטוב, פרי מגדים כותב שיש מצווה לחזר על המתחים מפורים וכו', וגם בחנוכה זה מצווה גדולה, להחזיק את התורה, פורים זה קיבלו את זה מאהבה וכו'. הכל טוב והכל נכון, רבי ישראל, הכל אמיתי, הכל טוב והכל נכון, 100%, אבל השאלה מה היי? כן, יש לי חבר בכהל הקודם, היה לי חבר בכהל הקודם, שהוא היה, דופקים לו בדלת באדר, ואני מה עשו הקטע של לתת כסף ולתת כסף, היה קשה לו להיפרד כל שנייה מכמה שקלים, שם כוח גדול, תודה רבה, באתם בזמן. טוב, היה קשה להיפרד כל פעם איזה משהו ככה, איזה כמה שקלים, אז מה, דופקים לו בדלת, הוא היה צועק, יש לו קול של בחור בן 40, כן? היה צועק, אבא לא בבית. אבא הלך, כן? אבא לא בבית, ככה אין צדקה ואיזשהו דבר, והכל בסדר גמור, כן? יש כאלה, לוקחים את הצדקה, לא עוזבים את זה, לא עוזבים את האנשים, אתה יודע, עד שהוא לא מוציא את הלבלב, הוא לא נרגע, הוא לא עוזב, פעם איזה כומר אחד. ואתם יודעים, כומר הזה שאל בא לרבא, אמר לו, תגיד לי, יש לי בעיה, מה קרה? אמר שמה, יש לי גנבות בבית. אמרו לרבא, טוב, יש לי גנבות בבית, בגלל שאתם אין לכם זוזה. אתם הנוצרים, אין לכם זוזה. אם אין לכם זוזה, לא תהיה את זה, שים זוזה. אמר בקיצור, הוא הלך, כאן המזוזה, שם כומר מזוזה. אמר, אחרי שבועיים מועד הרב, אמר לרב, בטח על הרסו, יחרב ביתך על ראשה.
אמר לו, מה גרה? אמר, מה עשית לי עם המזוזה? מה תגיד, מה, גונבים? אמר, לא גונבים, יותר גרוע, שם שנוררים. הם באים, דופקים בדלת, אתה יודע, שנוררים בחוץ לארץ, הם רואים מזוזה, דופקים בדלת. אומר, יותר גרועים, הגנבים לוקחים, עוזבים, זה אלה לא עוזבים, אחי, עד שהוא לא מוציא לך את הנשמה, הוא לא הולך, אחי, זה יותר גרוע, חבל, חבל. כן, זה מזכיר לי פעם אחת, היה זרה וקומר, זה יפה, היה זרה וקומר, עשו תאונה ביחד. טוב, עשו תאונה, ואתם יודעים, הרכב התרסק לחלוטין. עכשיו, אצל הרב זה רכב של אברכים, לא יודע. חברת ניסן, שאוטו נוסע בניסים בדרך כלל, אתם יודעים, רכב של אברכים, דיברנו עליו, כן, הרבה, שזה רכב של כלל ישראל, כן, גלגל אחד של פיאט, אחד של סובארו, אחד של קאיה, אחד של בימבה, אתה יודע, רכב של אברכים, רכב של כלל ישראל, אתה יודע, אין בעולם רכב שאתה לוקח ימין, לוקח שמאלה, זה רק של אברכים, חבל, מה, כן, אתה לוקח שמאלה, הוא נעצר, זה רכב כזה יפה כזה, כן? וכמו שאמרתי פעם, זה רכב, אתה יודע, שכל עם ישראל, זה רכב שבא לנו לחברו, זה רכב כאילו, הכל בין אדם לחברו, תמיד כאילו, כמו מחצית השקל, שחייב שניים. אין דבר כזה שאתה מרים את הכפתור והחלון עולה. אתה מרים והחבר... אתה מוריד והחבר מוריד. חייב יחד, חייב יחד, חבל, מה, זה רכב של אברכים? אני אמרתי לכם שהסתפקתי בספירת העומר. ויש מגן אברהם בסימן תף צד ג' ומגן אברהם בתף קוף נ' א'. שאסור לשמוע שירים בספירת העומר ולא בין המצרים, 13 שבועות. הסתפקתי מה הדין לעלות על רכב של אברך. כי מצד אחד שירים אין שם, כי הדיסק תקוע ומוציא את זה עם דיסק אחר. קיים את זה, נכון? כאילו זה, בוא לאבא. כן, מצד שני, הרכב בעצמו מנגן. אתה לוקח עם איזה, אברך עושה ברקס, עפים אחורה הבקבוקים של טמפו, של סופרדיק, אתה יודע, זה הכחול בדם הזה של החלונות, חבל על הזמן. חבל על הזמן, אתה יודע, זה אברכים, מה שמכירים יודעים, זה רכב של אברכים. אז אני הסתפקתי אם זה נקרא ווקלי, או שאולי לא, זה תזמורת לכולם, זו השאלה, כן, מאוד, כן, פשטות שחז"ל לא חלמו שיהיה כזה רכב, לכן זה מילדה דלא שכיחה, ואין ספק שלא כזו ברבנן, כן, בוודאי ופשוט, כן, אבל די הלך, זה הרכב של אברכים, משתבח שמולד, מה זה ניסים, משתבח שמולד, טוב, בקיצור, יש רכבים של אברכים, אתה יודע, שהכיסא גם, אתה יודע, נשלף לבית, כאילו זה, הוא פותח את הדלת, אתה יודע, זה הכיסא לבית, וגם החלונות, אתה יודע, זה סגור עם איזה חיתול, זה סגור עם איזה מגבת של מיגווה, אתה יודע, החלונות הרי שבורים, זה עם הסלוטיפ של מלחמת המפרץ, זה הסוגר את החלון, ואחד איתו יש לו מגבת, אתה יודע, תמונה של הבן איש חי, אתה יודע, קיבל את המגבת מתנה במלון שהיה בבגדד, כן, ככה הגיע לזה, קיבל ככה מגבת מאיזה מלון, כשמרוקאים חמים וגם חם זה מסוגל. בקיצור, נמשיך הלאה. נמשיך הלאה, רבו ישי. נמשיך הלאה, בקיצור. אז רכב של אברך. אז אברך, הרב, שהוא היה אברך גם, עשה תאונת דרכים יחד עם כומר. הכומר, אתה יודע, יש לו קדילק של הסמכות והגיל, חבל לבן. והרבה, אתה יודע, עם הרכב של אברכים, אתה יודע, סוסיתא, אתה יודע, דברים כאלה של אברכים, אתה... אין איזה שם גם. אין שם לרכב של אברכים, אתה יודע, זה כאילו מיקס, זה מיקס, אתה יודע, זה עושים המנוע של זה, וזה שזה, חבל לבן, אתה יודע, מאחורה, אתה יודע, של אוברבורט, רכב, אתה יודע, נוסע יפה, חבל לבן, טוב. והנה, מוריי ורבותיי, שימו לב טוב, היום אני נוסע עם אברכים. פעם הייתי נוסע, הנהג שלי הראשון, היה אחד שעובד בברזל. איזה אחד פרדס כץ חזר בתשובה, הוא היה בעולם התחתון, שולח אנשים לעולם העליון שהם שמור ויציר, כן? יום אחד עצרו אותנו באמצע הכביש, כן? באמצע הכביש עצרו אותנו, שוטר שמכיר אותו מהעבר, יש לו עבר ענף. הוא אומר לו, אז בדיוק אנחנו בדרך להתבודד. הוא אומר לשוטר, אתה לא מתבייש? יש פה רב מבני ברק. אתה עושה כאן ביטול התבודדות, יא מכוער. זה ביטול התבודדות, אחי. אתה רואה את השוטר נבהל, מה ביטול, מה? ביטול התבודדות? אין לך מחילה, קליפה, סיטרה. יש פה רב מבני ברק, ואני עושה לו, זה לא קשור אליי, כן, אני חטוף, אתה יודע, כן, אתה יודע, זה לא קשור אליי, כן, הוא חטף אותי, חבל, חטף אותי להתבודד. טוב, בקיצור, רבו ישראל, נפגשו הרבי והכומר עשו תאונת דרכים, שם לא עלינו. טוב, הרכבים התפרקו, מה להתפרקו? הקדילק עף באוויר, והרכב של האברך גם, אתה יודע, נשאר גלגל אחד, אתה יודע, זה... נשאר גלגל אחד, ורכב התאדה, אתה יודע, הרכב של האברך נשאר האברך והגלגל. זהו, זה חלק הגלגל שהתגלגלו אבותינו מגלגול במדבר. בקיצור, מגיע הכומר יוצא החוצה, אוי אוי, תנק יו גוד, תנק יו גוד, תנק יו, אני חי, אני חי, זה היה נס. סליחה, קמה הרבי, אומר, ירדו לאדוני כי טוב, הספרדי, באמא שלי כי לעולם חסדו, אחי. רב של הסמכות. כן, כי לעולם חסדו, טוב. אז הוא ראה שהרבי מודה, ואומר, השתבח שבא ברור עולם, נשמת קולך, יצא פרק שירה.
כן, מה אומר חזרזיר, מה אומר ציפור, מה אומר סוס, מה אומר זה, מה אומר סיני, אתה קנית כאילויותיי, כן, זה... הם מוכרים את הכליות שלו, כי זה... מה אומר סיני, אתה קנית כאילויותיי. תגיד, זה לא משנה, כן, כל אחד ואחד מה שאומר שם, ו... מה אומר בוחרי, מבשרי, איזה אלוקה. וקיצור, זה עכשיו יצא לי דרך אגב, כן, זה חדש, תריד הישע, כן, אני אעשה את זה באולפן, זה תשמעו את זה עוד רבה בעזרת השם, כן, זה מבשרי, איזה אלוקה, ככה אני מתחבר לקדוש ברוך הוא. וקיצור, להמשיך הלאה, להמשיך הלאה, כל הלאה. טוב, בקיצור, רבותיי, יש לנו כאן, אני רוצה להגיד עוד הרבה דברים, אבל אתם יודעים, אני אעשה תשובה בקטע של העדות, נמשיך הלאה. יש לי עוד כמה עדות על הכוונת. טוב, נמשיך הלאה. זה יצרה, יותר לאכילת חזיר יצרה, שירה לך, בואו שירה לך. טוב, בקיצור, רבי ספר, אמר שירה, בא אל המקום, אמר לו, excuse me, רבי, I want to thank to God, what can I do? אני אסביר למי שזה, כן, אתה יודע, תלמוד תורה לומדים רק ארבע מילים באנגלית, כן, yes, no, black, white, זה כאילו, והשאר כאילו, אני צריך להתפתח לבד. איך תגיד לו, בוא הנה, יוצא החוצה ואומר לו כמהיר, כן, מי שיודע כן מלבד. בקיצור, נמשיך על החבר'ה, טוב? שימו לב טוב, שימו לב טוב. אז הרבי אמר לו, אני מודה, אני מודה, כן, take to God, drink, שותה קצת ערק, עושה לחיים. נשים את זה יותר קרוב. צעדה כל פעם שם. בקיצור, זה התעללות ברבנים שהגעה שלך כזה רחוק. בקיצור, רבו ישראל, אמר לו, אני שותה ענק. והרב היה רב ספרדי, רב ספרדי תמיד יש לו אלכוהול באוטו. אין דבר כזה. גם אשכנזים יש להם, שמישהו נפטר, הם מביאים כאילו את הליקר, אתה יודע. אני אגיד תודה רבה לירושה. בקיצור, כן, ו... וסיפרתי לכם שהייתה איזה פולניה אחת שבעלה נפטר. אז תוך כדי הלוויה הוא דופק, אני חי! הוא דופק, אני חי! אמר לו, סתום את הפה! תמיד אתה יודע יותר טוב מהרופאים? ואתה יודע יותר טוב מהרופאים? שהוא כאן, סתום את הפה שלך, אתה מת, מה אתה כל דבר מתווכח? סתום את הפה, עד שבא ירושה. בקיצור, נמשיך הלאה, טוב! שימו לב רבו ישראל, בקיצור על המעשה, אמרו לו, אנחנו שתים. כמו שאמרתי, רב ספרדי, תמיד יש לו באוטו את התדלוק, תדלוק לכל עת, ואמר לו, I want to, אני גם רוצה לשתות. הרב התחיל לדדק את הכומר, הביא לו בלק לייבל, אתה יודע, של הסמכות והגיל. מה זה בלק לייבל, הביא לו את האלה החומים האלה ששותים. בקיצור, רבותיי, חבל על הזמן, חבל על הזמן. אני בשמחת תורה, אני מאז הפסקתי לעשות את זה בלי נדר. פעם הייתי בשמחת תורה, משקיע את האנשים ככה כמו בפורים. משקיע את האנשים בפורים ככה, אני עושה שבאים החבר'ה מהקהילה, משקיע אותם ככה. טוב, שמחת תורה הגיע לי אחד. הוא אומר, תן, עושה תן. באר, אחי. אני רואה את הבקבוק נגמר, באר, באר. טוב, אמרת שמע, זה כבר מסוכן. אמר, אני לא מתמסטל רבן, אל תדאג, לא מתמסטל. באר, איך שיש לי בקבוק, אתה אומר, נפל בום, כן, כן, כן. עד מוצא שמחת תורה, היה שם ישן בבית תוראי, זאת אומרת, הוא אומר, דן, כלום, דן, כלום, נכדה, כלום, בום, נגמר, כן, תן, נתתי, אתה ביקשת. בקיצור, נמשיך הלאה. מה הפסקתי את זה בלי נדר, כן, עכשיו יש כוסות נעימים במטבח, מי שרוצה, לא עושה בלגן ככה, שיהיה יותר מדי. טוב, אפילו שהיה בזה הרבה ישועות, כן, בלי סיפורים, אבל לא משנה, עכשיו, כן, זה ניסו להתגלות עד שיתנו לי משמם רשות להתגלות. בקיצור, נמשיך הלאה, רבו ישראל, מה אני עכשיו מכניס את הנבואות שלי עכשיו בשטויות האלה? בקיצור, רבותיי, שימו לב טוב, נפגשו הרבי והכומר, נתן לו לשתות. הכומר שותה, one more, this is good, very good, one more, עוד אחד. פתאום הכומר התמסטל, ואז הכומר תוך כדי שמסטול, הוא קולט שהרב לא שתה. ושתיהם עברו תאונת דרכים. והרב היה שם. אז הם קולטים, הרב היה גר בבני ברק, הוא היה רגיל כאילו שהאדום זה עצה טובה. כאילו, וגם עצור, כאילו זה תעשה לו שלום, שהוא למלך, חבל על זה, כן? בקורונה איזה שוטר עצר איזה מישהו, הוא ברח לו, אז הוא שם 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 רוויז. חבר'ה, יש איזה שוטר יותר טרמפ, מי שיכול לאסוף אותו, שיקח אותו, כן? חבל על זה. טוב, בקיצור, רבותיי, אז אתה לא לשתות, וככה, מסטול, הכומר, מסטול, ואז הוא שואל בבנית, רבי, why you don't drink? למה אתה לא שותה? אמר לו, I'm waiting to police, אני מחכה למשטרה, אחי, ואז המשטרה הגיעה, והמשטרה הבינה לבד, הרב עשה דרגיל חביבי, זה רב יודע את העבודה, הביא אותו ככה, כן? זה מסכים, היה סיפור אמיתי, עכשיו זה לא סתם, זה סיפור אמיתי. היה אברך, שנסע לחוץ לארץ, באנגליה, והוא רצה, עכשיו, הוא אברך בלי, מה זה אברך? בחור ישיבה, לא אברך, בחור ישיבה, יותר גרוע, בלי רישיון כמובן.
כל הבחורי הישיבה הראשון שלהם זה בעיה אחת גדולה. גם שרוצים ראשון זה מסוכן לנסוע איתם, אני אגיד לכם למה. כי בישיבה לא מסכים לצאת, אז הוא תמיד בורח, אז הוא לא עושה 30 שיעורים, הוא מביא איזה מורה בקומבינה, עושה 12 שיעורים. איך מ-30 יוצא 12? אני אסביר לך שלומי. 3 זה נקרא לבוד, אז 3 שיעורים הוא לא בא, ו-10 הוא עושה גודה אחית וגודה עסיק, אתה יודע, זה גם, גם זה, הוא לא מגיע, ככה, ואז הוא נוהג דופן עקומה, אתה יודע, לבוד פה זה, ואז הוא נוהג דופן עקומה. לא, הוא לא מגיע. אז אחד הלך לעשות טסט, חוזר לסדר, סדר בית כולו, שואל את החבודה, מה קרה? הוא אומר, עשיתי עכשיו טסט, הוא אומר, מה התשובה? הוא אומר, עדיין אין תשובה, הוא אומר, למה מחכים? מה מחכים שהבוחן יחזור להכרה מהתאונת דרכים שעשינו, כן, אתה יודע, כן, מחכים לזה שהבוחן יחזור להכרה מהתאונה שהייתה, שהם ישמור ויצין, כן? וקיצור, המצב הידי, אתה יודע, בחור ישיבה עושה, מוציא ראשון, זה בעיה גדולה, כל הבעיה שהבחור, אבל הוא נסע לאנגליה, ששם באנגליה, שם, אז הוא ציר על ראשון של מישהו אחר, והוא נוהג, שאותי מי שבאנגליה יודע, שההגה בצד ימין. בישראל, ועוד מקומות בעולם, ההגה בצד שמאל, ושם בצד ימין. טוב, רבותיי, הוא לא יודע לנסוע בכלל בצד שמאל, ככה פעם בי, לקח פה במורשה, הוא לקח מהחברים שלו, ככה עשה צלחות. והעזות הישראלית, כן, אין לו רישיון, ושכר רכב עם ימין ובאנגליה. טוב, שכר רכב. ובטעות נכנס לזה כיכר, הוא התבלבל, אם נצפון נכנס לזה כיכר שהוא לא רצה. טוב, הוא הבין שהוא טעה בכיכר. אמרת, הייתי נעשה רוורס בכיכר. כיכר עם חיבור לכביש מהיר, עושה רוורס, רק ישראלים. אין דבר כזה בעולם, אין שום עבירת תנועה של רוורס בכיכר, חוץ ישראלים. ושוטר תופס, אתה אומר, לא שמתי לב, הייתי ארוך, לא שמתי לב. אמרה, היית אתה אותי, מה היית אתה אותך, אתה לא קשה? אני אומר, כן, קלטתי משהו, היה רפא. בקיצור, זה סיפור אמיתי רבו ישראל, הוא לקח רוורס בכיכר, והגיע הרכב, גילח אותו, פלאק! עכשיו, בשמיים הוא נדחף למעקה, והכל היה בסדר. אבל שפשוף של הרכב, וזה גם פקק, היה שם עוד איזה תאונה. בקיצור, הוא אומר, זהו, איך אומרים ביידיש? אכלנו את הדוד. כבודו לא היה, הוא לא חש בטוב, נגמר הסיפור, עמדה, תוך דקה וחצי באה משטרה, ושם זה משטרה, חביבי. גם בישראל המשטרה כזאת, בישראל אתה יכול ליפול פתאום לשוטר, אתה יודע, שהוא מרוקאי, יש לו לב. גם אשכנזים יש להם לב, פשוט זה בצד. מרוקאים. יש להם הרבה לב, והם בוחדים מקפדות. שוטר מרוקאי, אם אתה רואה מחלוף פה, אמסלמים והמחלופים, אם אתה רואה שם את האמסלמים והמחלופים בשוטר, תעבוד על רגש. לא יודע אם סיפרתי לכם שהייתי בכולל הקודם, נסענו, עברנו בין כניסה. עצרנו אותו לשוטר. עכשיו, זה כניסה בבני ברק, בפרדס כץ, בבני ברק, שזה תמיד יש את השלט ומוציאים אותו. לא, זה סיפור לא, זה לא סיפור, זה אמיתי, כן? זה מפריע לנו אין כניסה, אז מוציאים אותו. לא אני. גם לא השלוחים. הבני תורה מפריע להם השלט, זה מפריע להם. לא שמו לב שהחזירו את השלט, חיכה שם שוטר. חיכה שם שוטר, קיצור, עכשיו בכהן הקודם, יש לי חבר, קוראים לו הרב אליהו כהן. יש לו זקן, עכשיו עוד פחות, אבל בחור צעיר, וזקן כזה משהו, אתה יודע, לא שביטה אחי, זה עדניה. עבר על הזמן, זה עדניה, משהו כזה, יפה כזה, ככה נפתח, נסגר, משהו יפה כזה. וגם ספרנו כשהחבדניקים ככה עד אמצע הבטן, אתה יודע, של 19 אכילות. טוב, עכשיו תכירים אותי, אני ישר יצירתי. ישר מחפש משהו, כן? אמרתי לו, שמע רבנו, שים את הכובע ככה. אנחנו נגיש את המקובל אלוקי, תהיה בלגן. מה, השמיים בא שוטר מרוקאי. ראיתי מחלוף, או לא זוכר, מחלוף, לא זוכר, היה משהו מרוקאי שם. אמרתי לו, תגיד, אתה לא מדבר מילה, אתה לא מדבר מילה. טוב, השוטר מגיע, אני יצא לי בחלון, אמרו לו, שמע רבנו. אני אגיד לך את האמת, לא נעים להגיד, אבל זה הבבא אמר. אומר לי, איזה בבא? אמרתי לו, בבא כמה? בבא נראה פה. אומר לי, איזה בבא? אתה תביא את זה הכי, איזה בבא? אמרתי, בבא פה, בבא פה, בבא אינג'ה, זה בפרסית, בבא פה. ואמרתי לו, שמע, לא נעים לי, אתה יכול לתת עוד דוח, עבודה, שמע, מהניסיון שלי, כל דוח שנתנו זה, מתו, שמשפט לי. אתה יודע, בשבילך, נשמע, אתה יודע, לא אכפת לי, אמרתי 800 שקל, כלום על הבבא, עושה את זה בקבלת קהל של 5 דקות, אחי. מה זה על הבבא, חבס? כלום, עליך אני מפחד, אמרתי, שמע, אני בוחד עליך, שמע, אתה נראה לי ירא שמיים, אתה נראה לי זה. אמרתי, אל תעבוד איתי על הרגש, אני עושה את עבודתי.
אמרתי לו, בסדר, הבאבא, יש רעיון עם הבאבא. עכשיו הוא יושב ככה מקדימה וככה, אני רואה את זה ככה, ואין בלי לצחוק, זה... מת לצחוק, חצי מת. חצי מת. ואני עושה לו, אני עושה לו, סתום את הפה, אל תצחק עכשיו. אתה לא עכשיו. אני אצאו לו, עבודאי, אמרתי, שמע, עבודאי, עכשיו, אוקיי, בגילו, נצא בדוח, אמרתי, שמע, אני חושב שאני אתחנן לעבוד. אמרתי, שמע, אני לא מתחיל יותר. שמע, אם יקרה משהו, אם תמות, אל תבוא לי בחלום. טוב, ואז הוא בא לנהג, והבבא ליד הנהג, כאילו, כזה. הוא אומר, טוב, אני מבין שאתה לא אשם, אני מבין שאמרו לך לעשות את זה. ותשאל אותו, למה הבא שהיא לא מתחתנת? אז הוא עושה לי ככה, כאילו, מה אומרים? עושה לי ככה, כאילו, מה עכשיו אומרים? אומר, תשמע, שהבבא אומר ככה, אומר, בקרוב ישועות. חבר'ה, עכשיו כל זה, כאילו, טקסט של אונליין, כן? זה על המקום, חשב שלח לי כזה צחוק, בדיוק על המרוקאי, הביא לי כאילו, תסריט למרוקאי, דפור. טוב, יצאנו משם, לקחנו ימינה, ראינו שהניידת כבר לא, עצרנו את הרכב, יצאנו שלושתנו, זה 10 דקות, רק צחקנו. אנשים אומרים, רואים לי אדום, מה קרה, אולי זה הכל בסדר? תגיד לי, הכל בסדר? אומרים, לא נשמתי 10 דקות. הקטע שכאילו שעשה ככה, וכאילו כאן עושה כאילו ככה, אתה יודע, השוטר לא שומע, זה הרג אותי. לא יודע, הקטע הזה שכל שניה, כאילו, חבל על הזמן, יצחק אותי לגמרי. טוב, עד כאן רבו ישראל, עד כאן. הפעם איזה קומר רב, אני כבר נכנסו בנישה של הזה, אתה יודע, יפתח לי חלונות. קומר רב, ונוצרי, קומר רב ושייח, נפגשו ביניהם באיגוד הדתות הבינלאומי. ועלתה שאלה, כל אחד מה עושים, הכסף שלו, של הכנסייה, או להבדיל של בית הכנסת, או להבדיל של המסגד, להבדיל בבית הכנסת, מה? שאלו את הקומר, אמר לו, אני עושה דבר מאוד פשוט. סוף היום שאני אקבל את הכסף של הכנסייה, אני אצלול את הכסף לשמיים, מה שמצד ימין שלי, מה שמצד שמאל של הכנסייה. שאלו את השייח, אמר, וואלה, אותו דבר, רק בעוגול. וואלה, בעוגול. אני עושה עוגול, עוגול גדול, עוגול, זורק את זה בעוגול, מה שבעוגול שלי, מה שמחוץ לעוגול של המסגד. שאלו את הרב, הרב אמר משהו דומה, אני זורק את זה למעלה. מה שאלוקים תופס, של בית הכנסת. מה שנופל שלי, וככה הרב עשה, וככה הרב עושה ויעשה גם. וריצו להמשיך הלאה, בואי סייני, ממשיך הלאה. זה הפשט שמוכן, זה נכון, לעשות נכון לפורים. אני רוצה ברשותכם להתחיל את ההרצאה. מה ההכנה שנעשה לפורים היום, בואי סייני? אני רוצה שתקשיבו טוב טוב. תקשיבו טוב טוב. אנחנו נמצאים עכשיו בימים כאלה, שבגמור רבי שבס דף ביחד, הגמור אומרת, שעם ישראל קיימו, הקדוש ברוך הוא כפה על עם ישראל הר כגיגית, אומרת הגמרא מכאן מודה רבה לאורייסא. מכאן לומדים מודה רבה לאורייסא. כוונה שיכלו עם ישראל להגיד, שמע, קיבלנו את התורה מאונס. מה אתה רוצה מאיתנו? קיבלנו מאונס. אומרת הגמרא ואף על פי כן עדר קיבלו המאהבה. מתי? במאה אחשוורוש. במאה אחשוורוש קיבלו את התירה מאהבה. אני איתכם ביחד בסייעת, אני רוצה להבין מה יש בפורים? שלום הרב ישעיהו אהוב ליבי, מה נשמע? טוב עליך. עזר כיסא, אה? חושבים שאתה... שאתה סתם בטל חבק אותי. עזר כיסא בקיצור, יש לך אינטרס לכיסא. סגור. אתה שלום הרב, הכל בסדר? אשכנזים. כן, אשכנזים, חיבוק, אשכנזים, אבל באדר, אמרתי, אולי באדר, אמרתי, אולי באדר. רב ישעיהו לא הפסד הרבה, אני עכשיו מתחיל, התחלתי, לא, התחלתי רק שצריכים לעשות נכון, וזה כל זה. התחלתי ב-11:40, אחי. אני כבר מדבר הרבה. אבל עשיתי רק הקדמות, קומר, קוסמים, דברים כאלה, ככה, דברים ככה, ו... אבל השאלה היא, עשיתי שצריכים להכין את זה, דברים פשוטים. אבל השאלה עכשיו, העיקרית, מה קרה, גמור רבי ישעיהו בחטא, שביום פורים עדר קיבלו המאהבה? מה קרה שביום פורים קיבלו את התורה מאהבה? מה יש בפורים שקיבלו את התורה מאהבה? זו שאלה שרציתי לשאול בעוד, בתוך הקנית שלה, שככה, של ה... של ה... של ה... קיבלו את התורה מאהבה, יש לי עוד שאלה. אסתר המלכה הייתה צדיק גדולה, נכון? כתוב שם בדף י"ד עמוד א' אומרת הגמרא ותלבש אסתר מלכות, מה לבד שותה? רוח הקודש.
אסתר הייתה בעלת רוח הקודש, רבי ישראל. זה לא פשוט בכלל שאסתר היא זכתה למנצח על הילד השחר בזמור לדוד, אלי, גילי, גילי, למה עזבתני? רוג משועתי דבר שגתי, אלוהי יקרא יומם ולא תענה, ולילה ולא דמי עלי, כל זה אסתר אמרה. ואסתר כביכול היא, אסתר מלכה היא, כביכול עושה פה את כל ההשפעות של החג, של היום פורים הקדוש והטהור. ופה, עם כל מה שאסתר הגיעה לדרגה, היה לה איזה פדיחה, אסור להגיד, פדיחה בדרגה שלהם, שהיא בהתחלה לא שמעה למות, לא שמעה למות חי. בואו ניכנס, מה היה שם מגילה? מה היה שם משושן, חבר'ה? שושן, 1900, כן, היה שם בלגן, מרדכי שומע, יש בלגן בבית המלך. שומע שיש בלגן שלם בבית המלך. טוב. טוב. שלח לאסתר, מה זה ועל מה זה? טוב. אסתר, ואתה אומר אסתר, להשיב אל מרדכי שולח אותו, הולך לאסתר, תגיד לה את הכל. תגיד לה מה קורה פה. טוב. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, כל עבדי המלך יודעים, כל איש ירושה אשר לבוא למלך, חד אותו להמית, מלבד אשר יושיט לו המלך, שרביט הזהב וחייו, ואני לא נקראתי לבוא אל המלך, זה 30 יום. אך, אך, אך. אוי, רבי ישראל, לא נקראתי לבוא אל המלך, 30 יום. זאת אומרת, היא פוחדת לבוא. מרדכי נכנס להורות. ואומר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. חביבי, אל תדמי בנפשך להימלט, כי אם אחרי שתחרישי בית הזאת, רווח והצלה יעמוד יהודי במקום אחר, ואת ובית אביך תאבדו. ומי יודע, ומי יודע? רבנו, אולי תפזר כמה כיסאות באזרחי, רבנו? אולי תעזרו לו שיפזר את הכיסאות האלה גם, אתה יודע שככה היה לנו רצף? ועכשיו גם להתקדם טיפה, חבר'ה, אולי יש לי פעם מי שיכול טיפה להתקדם? מי שיכול. בסדר, בסדר העניין? סגור? יש מקום לכולם? יופי, יופי, בסדר. בואי יישא, רב ברכה, רב ברכה. רבי צה, משכים הלאה. אני לא הכרתי לבוא למאה 30 יום, אל תדמי, אומר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי אחרי שתחרישי בית הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר, ואת בית המלך תאבדו. מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? מי יודע? מי יודע? עכשיו אתה פשוט, כן, כולם מבינים, שמי יודע אם לא בשביל זה... מי יודע אם... בשביל זה נהיית מלכה, נכון? כולם ככה מנפשט. מי יודע? רבי ישראל, נו, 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 נו. מי יודע אם לעת כזאת? מי יודע אם לא בגלל זה נהיית מלכה? זה כל מה מבין. אבל רשי אומר לא ככה, רשי פשוט, רשי על המקום. אומר רשי, מי יודע אם שעם ישראל יקבל... עם ישראל יקבל את הישועה. יקבל את הישועה שלו. אבל מי יודע אם תהיה מלכה בזמן שעם ישראל יקבל את הישועה? מי יודע אם לעת כזאת, שעם ישראל יבשע? מי אמר שעשתי מלכה? רשי. רבי ישראל, אני רוצה להסביר, אני רוצה להבין פשט, למה אסתר באמת פחדה, מה הפחד שלה? אז קודם כל אני אגיד לכם מהלך ידוע שדיברנו עליו בעבר בטוח, ומישהו רוצה להגיד את זה שלא בשלמות, כן? מהלך של אבן עזרא. אבן עזרא כאן אומר,
שאסתר קלטה את המסר, מה למודחי? הבנתי, כאילו, מודחי אמר לה, אסתר, מה פוחדת? מי זה הכלב הזה? מי זה? כנסי, אדברדי, אדברדי בכלל, אין לך מה לפחד, כנסי, הכל בסדר, אין מה לפחד בכלל, כנסי. לא לפחד, ואת אסתר קלטה, אומרת אסתר, אופלה, כי הבנתי פה את השפלקה, הבנתי שעשיתי כאן משהו עם הדרבקה, לכן אני הולך בקטע של החלאולה. אמרה לו כך, לך כנוס את כל היהודים, מכאן עומדים שמודחי היה פקח, לך תכנוס את כל היהודים שאין להם מסכות, שים להם קנס. צומו עליי שלושת ימים, לילה ויום, שהכוח גדול הרב רחב ליבי. בואי סי, צומו עליי שלושת ימים, לילה ויום. מה הולך פה? מה הולך פה? תראה לך, אתה בא לפגישה, שואלי בן עזרה, אני עושה את זה יותר חי, תפשיל פי ת' פי ב' אתה שואל את הבחורה שלום, פגישה, הכל בסדר, דרך שטחן שטחנית, הכל מצוין, הכל על פי ההלכה, בחורה צדקת עם שפם בגבה אחת, הכל בסדר. ואתה שואל אותה, איך קוראים לך? היא אומרת, שושי, שושי. מה, צרודה? לא. מה? אתה לדיבור? לא. מה קרה? באמת, אני עושה תענית שלושה ימים כבר. עשיתי ביחד, שמעתי שיש תיקון גדול על פי הזוהר. שלושה ימים תענית, אני קיבלתי על עצמי חזק את התענית הזה. היא מדברת כאילו אכלה תרנגול חי, שהוא מדבר עדיין מהגרון שלה. היא מדברת. מה בחור נורמלי פה עושה? תהיה לך בהצלחה בצום. עכשיו בחור יש לך פה כמה בפלים לסיום הצום. ותתקשרי אליי, אני אעשה לך פדיון. וגם בדיון נפש, כן, בדיון נפש, קריר אליי, מעזר מציון שהודכת למחלקה שסוגרים אותך, כן, ככה באשפוז יום, תקשרי אליי, אני אשלח לך בעזרת השם לך עוד כמה בפלים לתענית הבאה. עכשיו בצום, גבר לא רוצה אישה שעכשיו תהיה, זה כן, דרך אגב, צריכים להסביר לבנות שלנו ולתלמידות, כן, שיש נשים באות, באות, כן, באות. אחד אמר לי, כבוד רב, מה עשית לי, מה? אז היא, אחד שבא לפה לאבי, אומר, היא נפגשה פגישה בזה אחד, היא אומרת לו, תגיד לי איזה דבר תורה. אז הוא אמר לה, היא אומרת לו, אני רוצה שתגיד את הדפים, איפה זה כתוב? הוא אומר, נבוא, איפה זה דף? אין זה דף? הוא תגיד לי, מה, זה... מה, את הרב ישוע כהן, מה זה? הוא אומר, לא, איזה דף זה כתוב? אני מאוד אוהבת שאומרים את הדף, תגיד את הדף. דף עמוד ב', עמוד א', תגיד למעלה, למטה, זה יפה מאוד, מאוד אוהבת את זה. דרך אגב, כשאני בא לסמינרים, אני בכוונה עושה את זה, בכוונה אני עושה את זה. אני גם אומר, מה נופקה? כאילו, שאר המרצים אומרים, אפילו שהוא יודע את הדף, הוא אומר, כתוב בחז"ל, כתוב בחז"ל, כתוב בחז"ל! אני אומר, מה פתאום? כתוב בגיטין, דף זין עמוד א', כתוב כאן בפסחים, דף ט' עמוד ב'. למה? כשאתה אומר את המקור, גם הם לא, הם יבדקו. קודם כל לא יבדקו, אז תגיד מה שאתה רוצה, זה א'. ב', זה לא נכון, כי אני באמת אומר את המקור האמיתי, כן. אבל ג', מה דעתכם על ב' וא', וד', זה נותן השפעה, אתה מזכיר את זה, וגם זה נותן סוג של כאילו, וואו, תראה איזה יופי, וואו, הוא לומד, אני גם רוצה חתן שילמד. הנה, ראית איזה אבק מסכן, הוא אכל אותה בגללי. היא באה לכאן אבי עומר. רבותיי, אז גם כשאתם באים לפגישות, תגידו גם דפים. תגידו, כן, כתוב באלון, דף מספר 17, ראיתי סיפור מהרב לסרי, כן, אני סיפרתי שהייתי בחצור הגלילית. הייתי בחצור הגלילית, אז שם אחרי סעודה שלישית הם מחכים לדרשה האחרונה, הם לומדים את האלון של הידברות בחברותא ביחד. עדיין עבדתי בגלל שהוא היה אומר הרב זמיר, שאדם בא לבית יגיד לפחות שתי מחמאות לאשתו, וגם שלפעמים היא עצבנית ולא מראה לו פנים, אפילו אחי לא התייאש, ופש איזה חידוש חביב. גם שהיא עצבנית, מה זה? גם שהיא עצבנית, גם שהיא עצבנית, זה עדיין מהצו הקבוע. בקיצור, נמשיך הלאה. קדימה, בואי סי. איזה כיף שבאתי היום בזמן לכולם מאחרים. אני מרגיש טוב, אני מרגיש כאילו שאני אוהב אותך וכולם פה מאחרים. בואי סי, השיעור מתחיל ב-11:30, לא לאחר. מה קרה לכם? לא ליבר, חבר'ה. רבותיי, נמשיך הלאה. היום נתתי שיחת מוסר לאברכים אצלי בכולל. עשיתי שיעור לסימן והסעיפים. היי, שינו את חצי ד', וואי, כמה חומר היה שם, כמה חומר. בסוף דיברתי קצת חיזוק. ואמרתי שיש אברכים, אצלי כולם אברכים טובים ברוך השם. אבל יש כאלה שפשוט, אתה יודע, אתה מבקש מבחן, אה רב, לא הספקתי פה, לא פה, שם, לא שם. אז אמרתי, אז מה שם, נשמע, שאתה פותחים בעיות אחרות ולא לומדים את החומר, אז איך אתה רוצה לדעת? אז לא יודע, פתאום קפצתי טון של מרוקאי. אמרתי, רבותיי, מי שפותח פה גמרא באמצע הסדרים, אנחנו לומדים תורבית יוסף, ראשונים, אחרונים, הכוונה. מי שפותח גמרא, אמצע הסדרים. לא רגיל שאני ככה מדבר. אמרתי, שלא יתפלא, שהוא לא יודע את ההלכה.
כאילו, שלא יתפלא, כאילו. אבל מישהו כבודרה, אמרת את זה בטון, כאילו שלא ישנים שנתו, שמישהו כאלה, זה היה הטון, כן, אבל תשמע, זה מהגנים, אבל אני לא כזה, כן, זה מהמרוקאי יצא לי, כן? אבל הכל בסדר, כל דברים. רבו יצא, שימו לב טוב. שיר רוני, רוצה להמשיך הלאה. נו, נו, אפשר כי אתה צריך גם לדבר על הקטע של הדיבורים. שבוע שעבר זה היה פגע, אז דיברת, אף אחד לא דיבר. עבודה נמשיך הלאה. פרדים שיעלה, כן. רב יצחק יוסף תמיד אומר, שליטאים ועצבני, תיקחו מרחק. ככה אומר, כן, תיקחו מרחק. טוב, נמשיך הלאה, רבו יצא. שימו לב טוב. עוד נגיע גם, יש איזה סיפור יפה מהרב יצחק, שהוא סיפר, היינו בשבת בקו ההלכה, הוא סיפר סיפור משהו יפה של הסמכות, בסייעת הדשמיא, יש עוד פה. היה קטעים השבת, היה קטעים, וזה, אני אדבר לך רק. קיצור, אני אדם לו כל את היציאה שהוא הביא לי. בקיצור, תמשיך הלאה. כן, הביא לו את הבאפורה, זה חבר. קיפל אותי. בקיצור, תמשיך הלאה, תמשיך הלאה. טוב. שימו לב טוב. שמו לכם מזה בהמשך. אם לא יהיה דיבורים, יתנהגו יפה. אם לא, אני מתחיל לשעמם אתכם עכשיו. מתחיל לשעמם אתכם שכתוב בפרשה שלנו. חידוש נפלא. שמשה הקהיל את כל ישראל. יחד, יחד. מידת האחדות, רבותיי. זה נכון, אני משתדל לא ככה, נכון? אז בנועם תסתמו את הפה. שיר הלאה. שיר הלאה, יבואי וידידי, איזה השיעור הכי כיף שלי זה ביום רק שזהו, כן, שאני פה אפילו אבא אמינה, כן, השיעור שאני מכה לו כל השבוע, זה וליל שעה וסטיש, זה שתי שיעורים שאשתי רוצה לבטל, ואני איזה, כי פה כאילו לא משלמים, לא משלמים הרבה, ובליל שבת לא משלמים בכלל. בקיצור, אבל זה השירים שאני אחרו, כנראה זה הכי לשם שמיים, אז כאילו הכי הכי טוב. בקיצור, נמשיך הלאה. רבו ישראל, נמשיך הלאה. אז אני עכשיו נמצא, אה? ב... לא, רבי יצחק דייר, רק אחר, מורה לו, בן הרבי יצחק דייר, זה היה דבדבן. אבל נו, אני התחלתי על למה התשובה מה, בא, אסתר, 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 אסתר מאוד חי. למה אסתר לא שם? אומר לי בן עזרת, הבא לי שידוך. והבחורה בן זה בצום. מה בצום? שיהיה לך בהצלחה? כן, כאילו, שמעתי לכם פעם איזה שטחן נגיע לאחד, אמר, יש לי בחורה בשבילך, רק אין לה יד. אמר, לא מפריע לי. אומר לי, עכשיו שאני חושב גם אין לה רגל אחת. אומר, לא מפריע, לא מפריע לי. אומר שאני חושב גם אין לה עין אחת. אומר, לא מפריע לי. אומר, לא מפריע לך? אומר לי, לא מפריע. למי שהתחתן איתו שיפריע, כן, כן. אני אישית לא מפריע לי. מי שיקח הודעה, שיפריע לו. רבותיי, בקיצור, אתה בא... מה את עושה תענית? באמת, נו. אז אמרתי גם שבשידוכים הבנות צריכות לדעת, אל תהיי רבנית. תבוא, אישה צריכה הכנעה. רבנית, גר, אני אסגור לכם שאני נפגשתי בפגישה. נפגשתי עם איזה בחורה, ואמרו לה שאני באתי מישיבה של ספרדים, ואמרו לה, תראי, את תגידי שאת לא הולכת לפי הרב עובדיה. לפי הרב בציון. זה יותר ישיבתי, כאילו. פה בן איש חי. טוב, עכשיו חשבו שאני בא לעבוד על שר העבודה, כן? לא יודעים שזה נדלק לי מהר, הקטע. אז היא אומרת, כמו מי אתה פוסק? אמרתי, כמו הרב עובדיה. היא אומרת לי, לא, אנחנו קצת סוברים אחרת. אולי אפשר להגיד אחרת. סיפרת לכם את המילה אפשר להגיד אחרת? לא, איזה אחד, אבל שיעור היה נרדם. כל פעם היה נרדם. נרדם, תסכימו לעזור לפגישה. נרדם. בא לחבר שלך להגיד לך, האמת לא נעים לי, כל הזמן נרדם, איזה בושות, גם נהיה נוחר. אמר לו הרב של הזה, שמע, חסכת לי את האולפן בדיסקים, אני עושה דיסק, איזה אפקטים הכי חבל על הזמן. איזה אפקטים טרנסים. חבל הזמן, אתה יודע, הרב מדבר, רואה את הגמר, מה, זה נשמע טוב, יש לך אפקטים, לא צריך דיסק, אחי. אתה יכול לעבוד עם ההפקות, בקיצור. אמר לו, שמע, אני מה זה מתבייש? כולם חושבים שאני עם הארץ וזה, אני אגיד לך את האמת, אני עייף בעבודה, אבל אל תראו אותי ככה, אני תלמיד חוכם גדול. הוא ריחם עליו, מה שמע, יש לי עצה בשבילך. אמר לו, מה אומר? שים בשעון שלך, שעון מעורר. וכשאתה נרדם בשיעור, שתי דקות לפני סוף השיעור, תתעורר כזה, תפתח את הגמרא, ותגיד, שמע, הסוגיה פה זה, אולי אפשר להגיד אחרת. והרב שלנו, הוא תותח הרי, כן? הוא כבר נמצא מהלך, ואז תגיד שהתכוונת למהלך הזה, ואז חביבי יעשו לך כולם, אתה תרגיש כמו הדלת של אוטובוס. אמר, בוא נעשה חיון, אחי. אין דה סבוכס, אין דה ג'ונגלר. שם השעון מעורר על השעון שלו, נרדם ברכב הסוס. נרדם, אחי. באמת שתי דקות לפני השיעור, טט-טט-טט-טט-טט-טט. ואז הוא קם. הוא מסתכל עליו, בקיצור, בקיצור הוא נלחץ, ווס, בקיצור, ווס. הוא אומר לו, טוס אחי, מה ווס?
ואז הוא אומר, שמע, אני רואה פה טייס וס, והוא מסביר על רשי, כן? אמרו לו, מה קרה? מה? הוא אומר, לא יודע. זה שהוא לא יודע, משהו כאן אומר לי ש... אפשר להגיד אחרת. אפשר להגיד אחרת. אחרת. אתה מתכוון לה בקוויקר? אמרו לו, כן, וקוויקר, קוויקר, מה שאמרת, קוויקר. אומר, המחלוקה שלי עם החבוס דאס, אומר, כן. היה לו דעת חבל על מה, היה לו יישוב הדעת, חבל על הקוויקר. אומר, רגע, אתה תקבל למתעסק, כן! מתעסק, זה מיקו. אמרו לו, כן, שנייה, תנו לי דקה. ואז הוא אומר, אתה צודק, לא חשבתי, רבותיי, אז המהלך הוא קצת אחר, רבותיי, יהודי הזיכרון, פאק! הוא יצא החוצה, כולם, פשש, אומר, לא, מי אני, מה אני, כלום. מי אני בכלל? מי אני? עפר באפר, רימה ותולעה. הגיב את אלה, מי אני? הוא לא נושם כבר בראש להתנפח, כן? מי אני? בכלל? ומי אתם בכלל? ככה. קיצור. למחרת אותו דבר. שם שעון, כמה. אמרו לו, רגע, אל תגיד לי, אני הכנתי ים טוב. אתה בטח מתכוון לרשבם בבסרה, והרשי שם בטייניס דבזיין. שמה, בסרה, כמו שאמרת, שמה? איפה ביסל, שמה, אתה לוקח מינה שמה? אבל שמה, אתה מדהים אותי כל יום מחדש. ואתה יודע, כולם יום השלישי, משהו קרה. התהפכה הקערה, אחי, צרה צרורה, אין אור בקצה המנהרה, שיר של בלץ. בקיצור. בטעות, נפתח לו, הוא רגע לא אמר, אפשר להגיד אחרת. הוא התעורר בדיוק ברבי חנניה. אז רב אמר, רבי חנניה בקשה אומר, רבי חנניה בקשה אומר. הוא עושה לו. חנניה אומר. חנניה, זה שם ספרדי בכלל, מה עושה פה? אומר, מה אומר? אומר, מה אומר? אפשר להגיד אחרת אולי, לא? אומר לו, חניכת, הוא הרחרת, מה? הוא לא רצה לזכות את ישראל, מה? וואי, ואז הוא נפל, הגענו נפל. אני חוזר לפגישות. אז היא אמרה לי, אנחנו יותר בסגנון של הרב בן ציון, בן ישחי כזה, כאילו עשית בן ישחי כאילו צפוני כזה, כאילו בן ישחי כזה, כאילו כזה, ורב בן ציון כזה, כאילו כזה. אמרתי, תראי גברת, לא יודע מה כאילו, מה כזה. אני צריך להגיד לך, תביא לי איזה מחלוקת אחת שאת יודעת מה בן איש חי והרב עובדיה. היא אומרת, יש הרבה. אמרתי, כן, לא ביקשתי הרבה, ביקשתי אחת. אז היא אומרת לי, לא ניכנס לזה עכשיו. אמרתי, למה? דברי תורה, על השולחן, היה שם בפלה. קיצור, היא נתקעה, ואז אמרתי לה, לא תמיד צריך להגיד מה שאומרים לך להגיד. בסדר, בסוף אשתי. קיצור, אז אומרים, תגידי ככה, תעשי ככה, כן? בפרט, אתה יודע, בפרט בעלי תשובה, אומרים להם לשקר ב... איפה למדת? איפה הוא למד? בבית ספר אלומים. אז הוא אומר לה, למדתי במיר. חפשי אותי במיר. יודעים, מיר זה אותיות, מי רוצה בא, מי רוצה ילך, מי רוצה יבוא, מי רוצה כן. מיר זה זורם כזה. חפשי אותי במיר. מי היה הרב שלך? כהן. תהיה בחדר תסבר טלפונים, כהן, תראו שם. יש רק כהן אחד. זה בעל התשובה, כן? מי אמר לי, תאי אחד, שיגיע אותי. מה זה שיגיע אותי? מה זה, חפר לי חפירות. שאני, הוא שאל אותי שאלות על עצמי, שאני בתור עצמי לא יודע. אז הוא אומר, תראה, אני מובן, מה אתה חייב לעשות? הרב לזר, קצת. שם הסגנון. לא. עכשיו תפס אותי ואני הייתי קצת במהר. והוא תופס לי ורוקד לי, הוא רוקד עכשיו. אני רוצה להיכנס לאוטו אחרי הצו. ואני אשמע, אני לא מכיר את הסבא שלה. אבל אני פשוט בסגנון, וזה...
עכשיו הנהג אומר, טוב, דניס, הרב ממהר. הרב ממהר, נו. אז אמרתי לו, לא, בסדר, לא נעים, אבל אני רוצה להיפגח ישראל, כי הוא נראיתי לבטחוכם. אמרתי לו, זאת אומרת, כי אתה יודע קצת מה... אמרתי, שמה, אני יודע שאתה עושה את הסגנון. אתה יודע, בשנת תשנ"ט, מורן הרב שח שלח אותי. הוא אמר לי, אתה ככה תדרוש. סליחה. הרב שח בבני ברק. אמרתי לו, מראש עין, בטח בבני ברק, כן, הוא עושה. אמרתי, מה הרב שח אמר? הלך! זה הלך! הנהג לא נשם! איך הבאתי? הרב שח שלח אותי. זה נכון, הרב שח גדול הדור, אנחנו תלמידים של כולם. הסגנון פה, איפה קיבלת, ממי למדת, הסבתא שלך עם סרגח הסוודר ירוק, או שזה לא ישיב שלך. עזור אותי, אחי! די! טוב, לא, הוא אחלה בחור, כן, אבל כשהוא עוזב אותי, הוא בחור טוב. בקיצור, נחזור שתי אחת לשידוכים. בחורה בצום. רבו ישראל, אסתר, אסתר, אתם יודעים, אישה בצום בחז בעיה. הנשואים פה יודעים שיש צום, אין מה לדבר עם האישה. אני בצום, לא מרגישה את הרגליים. לא מרגישה את הרגליים, לא נושמת. לכן יש אדמו"ר, אדמו"ר משידלובסקה, משידלובסקה. שידלובסקה, איך? שידלובסקה. הביאו את הפסקי תשובות בסימן תקנ"ט. לא. תקנ"א. ותקמ"ט. תקמ"ט. וגם בשם השינובר, הבן של הרבי מצאנז, של דברי חיים מצאנז, הוא אומר שכל אישה שראויה ללדת, פטורה מהתעניות האלה של תענית אסתר, של עשרה בטבת, וכל זה. עובדיה, אין דעתו נוחה בזה, אבל אני הקטן חושב שהוא עשה טוב, האדמו"ר הזה. למה? כי ברגע שהאישה בתענית, והבעל גם בתענית, זה חבל על הזמן. אבל כשאישה לא בתענית, והבעל בתענית, הבעל בא מתפנק, תודה לך, סוף ככה, בטח אתה צם, מסכן, כן, אני... הוא אומר לה, לא, זה לא הצום, זה עייפות. בא עוד נכנס למיטה, אחי. הרי אני מקשר את עצמי לכל הסדינים האמיתיים שבדורנו ולכל המיטות אשר בארץ הם בפרט לרבנו הפוך, זכר צדיק וקדוש לברכה. יש אנשים חולים על צומות, חבל מה, זה צום חבל על מה, צום כל ממון קריץ, חבל, זאת הגימטריה, חבל על מה. נכנס לדף אחד למלחה עם התמונה של הקריץ שלו עם איזה דובון אכפת לי ככה בזה, פה יש לו תודה על הפיקה של הטטריס, חבל על הזמן, חי יפה, חי נכון. רבי ישראל, אבל אישה בתענית, אתה יודע, אתה מדבר איתה בבית באב, איך את מרגישה? חלשה. אני אומרת חלשה? מה צום? לא התחיל לצום, אני רק חושבת נהיית חלשה. רק חושבת נהיית חלשה! כשאני יוצא למנחה ביום כיפר, למנחה ולעילה, אשתי אומרת לי, מה עם ההבדלה? אל תאחר. אמרתי לה, תעשי הבדלה לבד. יגדל לי שפה, ממש יגדל לך גם זקן, שחררי אותי. תעשי לבד הבדלה. ואין, וזה סתם עם ההבדלה, זה לא גודל זקן, כן? כן, זה... מהרצות ככה אמרו. כאילו נמשיך הלאה, לא גדל לכאן, יש בזה. שזה היה לתיקון של הגבר ולא של האישה. לפי הספרדים, אישה גם חשבת הבדלה, כן, מרם בסימן רשת צדיק ט', אישה גם חשבת הבדלה רעיל. לפי אשכנזים, הרמה חשש לגרות השרי, אבל לא בגלל הזקן. בגלל זה יש מחלוקת הפוסקים, האם מצוות עשה שהזמן גרמה, זה רק בשבת או לא. הרי בשבת יש לנו זכור ושמור, נכון? איך אישה חייבת בקידוש? כתוב מרן ברשע א' סעיפי, אחד האנשים ואחד הנשים חייבות בקידוש. אישה חייבת בקידוש, נכון? אישה חייבת בקידוש. איך חייבת בקידוש? הרי זה מצוות עשה שהזמן גרמה. איך חייבת? מה התשובה? זכור ושמור, הגמרא מסורת ברכות כ"ד עמוד ב', כל מי שישנו בבעל תאכל חמץ, ישנו בבעל תאכל מצה, אותו דבר לגבי שבת. זכור ושמור בדיבור אחד נאמר, נכון? אומר לה יתקש. השאלה היא אם יתקש זכור לשמור גם בכניסת שבס ויציאת שבס, או רק בשבת עצמה. דווקא מן האישה חייבת בתוספת שבס, או בהבדלה. אם אני אומר שזכור ושמור זה על הכל, אז גם בתוספת שבת וגם בהבדלה. אבל אם לא, אז רק בשבס. אז כי בתוספת שבת והבדלה, זה חוזר להיות מצוות עשה שהזמן גרמה. מי שפוסק שאישה פטורה מתוספת שבת, הוא טוען שזה לא נאמר לגבי ההיקש רק לגבי שבס, ולא לגבי לפני ואחרי. וכנראה לגבי ההבדלה, הגות אשר הוא יחיד, והרמה חשש להגות אשר היא. אבל פי הלכה, מותר לאישה גם לעשות הבדלה. בחורה ספרדיה, גם הבדלה רגילה שום בעיה, גם אשכנזיה, גם בחורה שהיא לא ספרדיה, אשכנזית, היא אומרת אשכנזיה שאין לה מי שיעשה לה הבדלה, בדיעבד, אם היא רוצה לעשות לבד הבדלה, בדיעבד, יש לה על פסמוך. עדיף שתגיד לאחד הקרובים או מה שיעשו לה, אבל בדיעבד, אם אין בעל או כל זה, היא יכולה לעשות, אין בעיה. טוב, אני ממשיך הלאה. בקיצור, רבי ישראל, בא אסתר, כולה גמורה, איך אתה בא לצום? איך את באה לצום? כך שואל אבן עזרא. א' שין יוד רש יוד. א' שין
א', ש', י', ר', י'. אשר, אומרים איזה ראש, גם מורדכי, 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 כן? כן. אומר, הרמם ואתו. הרמו, סליחה. שיר הלאה. רבו ישראל, אתם איתי או לא? שואל לבן עזר, תגיד, עשה צחוק? את מוכנת מקודם, שאת לא תמציא חן בעיני אחשוורוש. למה? כי מה שיר במכה, נפל לך. ופתאום את באה ותעניש שלושה ימים, מה נסגר פה? שאלה ברורה, נכון שלומי? שאלה חזקה. אמר שאת בוחרת, שמע, מי שלא רוצה חן בני המלך, אחד דתו לחרבה ודרבה, זה בלגן, גד גידוד יגודנו. ופתאום את באה בצום, שלושה ימים. המלך יגיד, מה איתך, אסתר? בסדר. ואומר, מה קורה? באתי לבקר לפני המלך, שיש גזרה קשה. זה לא מתאים, נכון? נכון זה לא מתאים? לא מתאים. זה באמת לא מתאים. אני פעם אחת הייתי שמעת בדימונה, לא יודע, פתאום התחלתי את הדרשה, הדרשה ראשונה, שבת שלום, יו. אמרתי, איזה בושות, יו. אמרתי, ריבונו של עולם, לדבר גלויות, בחיים לא חלמתי על כאלה בושות. אני תעורר את הגרונות, באמת, לא, תקוע לי משהו. צעקה אחת, השתחרר, ברוך השם. ואז הסתדר, אתה מטריד שבת שלו, דרשה ראשונה. לא מבינים מה הביאו פה, מה פנדומימה, מה הביאו כאן, לא הבינים מה קורה. גם צריך להודות להשם על הכל, על הכל ועל הכל, על הכל. על כל העודק. היי! אין שום דבר מוכן מאליו. רבו ישראל, אני ממשיך הלאה. מה את באה בצום? אומר אבן עזרא, אבן עזרא מביא, יעקב אבינו, שהוא בא אצל עשיו, שהוא חוזר מעשיו, הוא מבקש, כשהוא היה אצל לבן, סליחה, כשהוא חוזר מלבן, הוא מבקש, ריבונו של עולם, כי במקלי עברתי את הירדן, אתה הייתי לשני מחנות, צילני נא, צילני נא, ככה אמר אהרון רזה, יעקב אבינו. נכון או לא? אחלה בחור, אני אוהב אותו, אני מאוד אוהב אותו, הוא בן תורה רציני, אהרון רזה, בן תורה רציני, חמוד, אמיתי. יש פה שתי ילדים. היה שתי ילדים, דיפרח, דיפרח, שאתה בא עכשיו עונת. דין, יפה, חזק. אהרון רזל. רזל, רזל. הוא שאל לך זמח שחזר בתשובה. חזר בתשובה, אנחנו חילוני, כן? הוא היה מזרחי והתחזק, הוא שאל לך חילוני גמור. אין נפקי מנה. קיצור, שיר הלאה. טוב. חזוני שאמר לרב גניסקי, שעדיף לשלוח את הילד לגן חילוני, מאשר לגן מזרחיסטי. כי גן חילוני, שיש שם גננת ספרדיה מרוקאית, היא שמה תמונות של בבא סאלי ושל ערק. וגננת מזרחיסטית שמה תמונות של בן גוריון והרצל. בן גוריון ככה עם שתי זה, והרצל עם הפרק בלי כיפה. אז עדיף שיראה ערק, מאשר שיראה פרק בלי כיפה, ושתי אלקטרודות יוצאים מאיזה גמד. בסדר? צילני נא, צילני נא, צילני נא. שואל אבן עזרא, עליו השלום, מה אומר? אומר לך, סלע, איזה? שהוא שאל, מה הוא שאל? מה ששאל שם, מה שאמרו, מה אמרו, הולך תדע. לא אומר לך. תנחס לבד. 30 שנה, לך תזכור. בקיצור, 30 שנה. מה אמרו? אומר אבן עזרא, אם במקלי עברתי את הירדן הזה, יעקב הגיע. ינקב לא מובן, נכבס, לא מובן מה הולך כאן, ינקב. מה נפשך? מה נפשך? אבל אתה הגעת, לא? כשהגעת, איך הגעת? באת עם המקל. באת עם המקל. הגעת עם המקל, והצלחת. ועכשיו אתה ברוך השם עם ילדים, 12 שבטיה, עכשיו אתה בכל השפועס. אז יש פה משהו רציני. אם במקלך עברת את הירדן והצלחת, הלבן, שסב פוחד מלבן, למה שעכשיו שאתה שתי מחנות, מה אתה פוחד? אמר ריבונו של עולם, תעזור לי, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ואתה הייתי שתי מחנות, הצילני נא, מה, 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 בדיוק הפוך. שאלה ברורה, חבר'ה? שאלה ברורה או לא? מה זה, חבר'ה, מה קרה לכם? הכל בסדר? מובן 100%, כן? כי אם השאלה ברורה, זו תשובה לא שייכת. אני אספר לכם סיפור על שידוכים עכשיו, לפני שאני אתרץ את אבן עזרא. סיפור על שידוכים. אצלי בחולון בישיבה, אפשר למדנו בישיבה, היה בחור עם זקן, אבל מה זה זקן? בגיל 18 נראה כמו 80. היה לו זקן עד פה, וזה עוד מקופל.
כמו אצל החבדיקים, שיש להם, אתה יודע, עם הגומיה, אתה יודע, הוא פותח את הגומיה, הוא מצליח התפילין של רשי, התפילין של רבנותם, קופץ לדקה, אתה יודע, יש לו רכב של הזה, מהדת חבד, בתוך הזקן. חבל על עצמם. רבותיי, הוא החבר שלי, היה לו זקן יותר בחבד. הזקן היה ענק כזה, יפה כזה, ועוד מקופל. מגיץ הוא חבל על עצמם, ארוך? מה זה ארוך? ואחד הרבנים הליטאים, עשה לו בישיבה, אמרו לו, שמע, שידוחים. תכבוד השידוחים, תסדר אותו. סדר. עכשיו, לא היה לו משהו יותר סביר, היה לו באמת יער בן שמן. באמת, הדניה פורחת בגינה. באמת, היה לו שם, באמת, פעם לבת שם ג'יפ של הצבא. הוא שלח פעם איזה חייל, החייל זה נעלם, שלחו את החייל לחפש את הג'יפ בזקן. והחייל ראה עוד חייל, הוא אומר, אני מחפש מוטרקטור. וקיצור, נאבד לי פה כבר חודשיים. אוי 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 אוי, אמר לו הרב, הוא היה ספרדי, מה זה ספרדי? ספרדים של המחילה, מה הקטעים האלה? מה אתה מחליש אותי? אתה אמור לחזק אותי. מה אתה מחליש אותי? ככה דבר, כל מילה אצלו אתה ברורה, מה אתה מדבר לאט? מה אתה מחליש אותי? אתה אמור לחזק אותי. מה המקביל ששום מאוד לא דעלם לו, כן? כמוני בערך. דבר לאט, הם מרדים לנו את השיניים. פעם אחת דברו עם אותו חברות הסדר ג' עד היום. עד היום יש לי הפרעות בסדר ג' הזה. אז בואו נרגע נחסור על התוספות. אז התור ספרות שאל, אם תאמר, למה הלך? אמרתי לו, עזוב, תוספות כתב את זה יותר מהר, מה שאתה דיברת עכשיו, אתה יודע. הוא כתב את זה. הרג אותי. טוב. התקשר אליי השבוע, הייתי השבוע באופקים. בשני מקומות באותו יום, כאילו, סדרנו את זה. אז קשה לה, הראשי ומתוק, ולא, הרב גלזר, אני יודע שאתה באת לחזק את הבחורים, ושמעתי שאתה מאוד מחזק וכל זה, אבל הרב, תן לי גם קצת צמחי, טוב? אני שמע, היום הגעתי למצב שאני מכור, שאם בהרצאה אין 10 דקות איזה צחוק, אני בעצמי משתמם והולך, כאילו, עד כדי ככה, אבל כבר לא יכול בלי שמחה, לא יכול, לא זז. זה נכנס, לבד, אוטומט. טוב, בקיצור, רבותיי, יפה מאוד. יפה. אז אני חוזר לחבר שלי. ואז הוא אמר לו, אני החלטתי, לכבוד השידוחים, אני משאיר את הזקן. רבותיי, תשאלו את כל מי שלמד בחולון שמכיר אותי, מכיר את זה? הוא יודע, אני יודע בדיוק על מי אני מדבר. הראשון שהתחתן מכל החתיכים, זה הוא. הוא התחתן גם עם אחד גם של הזקן. לא צריך, כן. בקיצור, צוחק, זה חלק מההומור, לא בקיצור. מה יהיה? אבל היה לנו עוד בחור שהגיע לגיל 29. אנשים כבר התחתנו, יש אחד סבא, אחד כבר נהיה סבא רבא ביבניאל. בקיצור, גיל 29. עמדת גם ביבניאל פעם שאלו, הגבאי שאל את הרב, הרב, יש לנו חתן של בר מצווה וחתן שהתחתן, מי אני מעלה לתואר ראשון? הוא אומר, תסתכל מי יותר גדול בגיל. ואז תעלה אותו, נכבד אותו, מי שיותר גדול. יש מצב שהחתן שמתחתן יותר גדול מהבר מצווה, כן. שוטנשטיין. שימו לב טוב, רבי, שלום צדיקים, מה שלומכם? הכל בסדר, אה? יש מצב שהבר מצווה יותר גדול, חתן שאתה, כן. מוכר לי מאוד, איפה אתם? היינו אתמול. אה, צדיקים, אתה משכם ישראל, אשריכם ישראל, מתוקים ודבש, כל הכבוד. אתה פעם ראשון, אך, יפה וראשון. איי, כן. טוב, היה שם אחד מבוגר, ראית מה קרה לו מסכן? שם אחד מבוגר, פחדתי שימות מהצחוק, צחק, והפסקתי. בקיצור. שיר הלאה. תכניס את הצמח. לא, עשית את זה, עשית את היציאה, זה בעצמו מסכים. שיר הלאה. חבר שלי בן 29, לא התחתן, שבו טוב. הוא גם ספרדי, אתם יודעים, ספרדים מאוד אוהבים סגולות. היה הולך עם שום בגרביים. עוד הנשמה. בלי שום אין לך שידוך, עם שום אין לך שידוך. זה צחוק, כאילו, אתה יודע, שום אתה קצת הולך, זה נהיה עננה, אתה יודע. אתה יודע, בכלל שאוכל שום, אתה יודע, חבר, זיכוי הרבים. סיפרתי לכם על הבחורה שהייתה אוהבת לאכול בצלים. על הבוקר 15 בצלים, בצהריים 30 בצלים, בלילה 50 בצלים.
הייתה אחלה בחורה, אבל בצדקת, והכל בסדר, אבל בצהל היה, הולך וגדל. הייתה באה לפגישה, הבחור אומר לערב טוב, עוד לערב טוב, דרקון, אחי. קיצור, בוא איסאי, תשבו טוב. מה עושים, מה עושים? שאלו שטחן, אמר, מה הבעיה, קורונה? ניקח את אחד שאין לו חוש ריח. נשדר אותו, שיחזור לחוש ריח, הוא כבר יהיה מאורס. באמת, השטחן הזה ידע לתפור טוב את השידוכים, נכנסו בפנים, עשו פגישה, השטחן מבסוט, איזה יופי, 20 דקות והוא עדיין בפנים, בדרך כלל כל אחד בורח אחרי 20 שניות, לא יכול להחזיק את המעמד. אחרי 20 דקות הוא יוצא, הוא יוצא, בוא לו מה קרה, אומר, לא יודע, אני מתרגש, כל הפגישה אני בוכה, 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 לא יודע מה קרה שם, מתרגש! הבוצה, שום בגרביים. היה הולך עם כל מיני קמאות, היה לו קמא מתחת לציצית, קמא מעל הציצית, קמא, וואה, היה משגע אותנו. יום אחד, אני נכנסתי לחדר שלו בפנימיה, שהוא היה בן 23, כן, הוא היה יותר גדול ממני בהרבה. הייתי ב-19, היה בן 23. רבותיי, המיטה שלו, תמונות של קוקטו לישראל. אתה יודע, הוא יושן על הרב כדורי, יש בעליו את הרב עובדיה, אתה יודע, בצדדים של האדמו"רים, חבל מן, יושן, יש לו כרית, אתה יודע. וכל באירוע שהוא היה, יש לו כרית מדברות, יש לו כרית מערכים, יש לו, אתה יודע, מרוץ 2000 עדיין, חבל מן. וגועץ לו את האנטנה של הספינה של כל האמת. בקיצור ככה. טוב, זה טוב, זה יפה, אתה יודע. בקיצור. שלום עליכם, שלום עליכם, מה נשמע? אח, אח. כל הכבוד. בקיצור. שער 6 זה נקרא. שבע זמבורות. בקיצור, נמשיך הלאה. ממכבי של פונוביץ'. בקיצור, נמשיך הלאה. בואי סי, 29 הוא לא התחתן. איך הוא התחתן בגיל 29? איך הוא התחתן בגיל 29? הוא כל הזמן היה מבואס מהחיים. מה זה מבואס? לא הולך לי, לא הולך לי, לא הולך לי, בוכה, לא עושה. וכל הזמן, יש לך שידור שלי? יש לך שידור? יש לך שידור? בא לבחור בן 14, יש לך שידור? אחי. אתמול סיימתי בר מצווה, מה שידוך? מה? התקניתנית של הבת מצווה של אחותי, לא יודע, אולי כן, אולי פנויה. היא בת 80, אתה רוצה, אין שום בעיה, כן? היא רצה להתחתן עד גיל 80 בשביל דוארים שאתה לא מסכימים עד עכשיו. בקיצור! מה? שיגע. הוא היה בהרצאה של איזה רב, הוא לא אמר אותו שאני לא יודע מה השם של הרב. והרב דיבר על אמונה פשוטה בהשם יתברך, והרב אמר שיותר מדי אורזים, יותר מדי מסגולות, זה יכול להיות גם באמונה. כשבן אדם מוחז מהסגולה יותר מאשר אמונה פשוטה, יכול להיות בעיה גדולה. ואז הוא לקח את האמונה, זה כזה קטע של הספרדים, החמודים, הוא לקח את האמונה בתור סגולה. שיש מצוות האמונה. יש סגולה להאמין רק באמונה, והסגולה לזרוק את כל שאר הסגולות. רבותיי, זרק את כל הסגולות, חוץ מהתמונה של רב שלום כסדיר. עם השוטר, זוכרים השוטר, כן? השוטר נכנס, חבר'ה, מה, עד עכשיו הזקן הזה נהדר? מי שלא מכיר את זה. בקיצור, רבותיי, אותו שבוע, תשמעו טוב, זה בעיה, זה פגילי פעמים זה, שמעתי את זה השבוע, את הסיפור הזה. אותו שבוע, הבן אדם מקבל טלפון. שטחן? שתי, עכשיו, השטחן הזה, הבן אדם היה חופר לו בוקר בערב. יודע, יש כאלה שבטעות התקשרת אליהם, אמרת להם שאתה שטחן? נגמר החיים שלך, זהו. עד שאתה לא נהיה אלמן או אשתך אלמנה, הוא לא עוזב אותך. עד שאתה לא אומר, תשמע, אני הפסקתי לעסוק בשידוכים מהצרות שעוברים עליי. יהיה, נתקשר. בבקשה, אנשים, המראש כותב שאי אפשר לשער ולתאר את הצער שיש לרווק או לרווקה. לכן צריכים להתחתן מוקדם. פעם אחת עשו כנס נגד פגיעי הטכנולוגיה, נגד האייפונים. מראש אומר, זה יפה מאוד, אבל יש כנס יותר חזק, להתחתן מוקדם. ואז לא יהיה אייפונים ולא שתי מוקדמים. למה אתה מחתן את האנשים מוקדם? הם ילדים, אין להם הרבה שכל. וזה טוב. כשאדם גודל, הוא לא רוצה להתחתן כי יש לו שכל. זה פחות או יותר האג'נדה. טוב, אני מסיים. אני, מה זה מסיים? מתחיל. אז בקיצור, רבו ישראל, השטן מציע, הוא בא לפגישה, הוא קולט שהוא מכיר את הנערה הזאת. איך הוא מכיר את הנערה הזאת? הוא חרדי מלידה וגם אבא שלו, אבא שלו צדיק כחמידי. הם שכנים, הם היו גרים לפני כמה שנים באותו בניין, ועכשיו גרים כמה בניינים אחרים. והם מתאימים לפי, וגם היא מוקפת שידוך הייתה, וגם היא צדקת, וגם הוא צדיק, וגם היא עשתה את כל הסגולות בעולם. היא גם נרדמת על הבבא סאלי, על התמונה של הבבא סאלי. זה היה פה כמה בלוקים ליד. פשוט מה היה צריך? היה צריך פשוט האמונה פשוטה. עכשיו נביא את איבן עזרא, סיפור אמיתי שיעשה מה עכשיו את איבן עזרא, נבין טוב. אומר איבן עזרא,
שזה מה שיאנקי בבין אמר, ריבונו של עולם, שבאתי לבו, היה לי אמונה חזקה, כתוב במורה נבוכים ברמב״ם, שברגע שאדם יש לו ביטחון בהשם, שום דבר לא יכול לפגוע בו. כמו שכותב הרב חיים וולוז'ין, בחובות על בנפש החיים. כמו שכותב הנפש החיים, רבו ישאי, שום דבר לא יכול לקרות רב פגיע הזמן. ואז אמר יעקב, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, היית שוולד, היית שוולד? כשבאתי לפה, מה היה לי? מקל. אז הייתי רק בידיים שלך, ריבונו של עולם. רק בידיים שלך. ואז בטחתי בך, ואדם שבוטח בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מושיע אותו. אבל עכשיו, ריבונו של עולם, יש לי בעיה גדולה, מה הבעיה? עכשיו הייתי שני מחנות. ואתם יודעים, השבטים היו חזקים מאוד. ואני פוחד מאוד לשים את הביטחון שלי על השבטים, על כל הכוח שיש להם. כי במקלי עברתי את הירדן הזה ואז הייתי חי באמונה, אבל עכשיו אני שתי מחנות, מה אני אעשה? לכן תציל אותי, ריבונו של עולם. תציל אותי, כי עכשיו אין לי ביטחון מוחלט בך, ריבונו של עולם. וואי, איי, איי. היי, אמר, הוא שמע שם בזה ושאר, ריבונו, אלוהים, ידעתי, ידעתי, ידעתי. הנני ביודכו לבד, נרדמתם, הנני ביודכו לבד, זה חוימר כך חוימר ביד, עכשיו כולם ביחד, ריבוי נאוי לומים, מה קורה שם חבר'ה, רדום לחלוטין, אני מרגיש שיש שם המלאכים נרדמו, כי הנה אני ביודכו. לא, לא. אהה, ככה אומר, ככה אומר, כולם, לא? ביחד היועצה. אוי, ואם גם אדמת ואיצת ודרבי לא יצמר. זה היה הפשעת שלי בן עזרא. עכשיו, בן עזרא מסביר טוב מאוד מה שאמרה אסתר. על פי יעקב אבינו, מה שעשתה אסתר. היא אמרה לו, אני הבנתי את המסורך. אתה טוען שאני פגעתי באמונה, נכון? ואתה טוען שיש לי פגם באמונה. אז אני עושה עכשיו תשובה. מה התשובה? צומו עליי שלושת ימים, לא היה ביום. גם אני ונערותי יוצאו כן. ואז אני מכוערת. אני פחדתי שאני לא אמצא חן בעיני המלך. פגעתי באמונה. עכשיו אני בא מכוערת שלושה ימים בתענית. אני בא מכוערת כמו הלילה, השם ישמור ויציל. ובכן, אבוא אל המלך אשר לא כדת, וגם אם הוא יהרוג אותי, אני יודע את זה לא הוא, שזה הקודש ברוך הוא. וכאשר עבדתי ממנו, אני יודע שעבדתי עם הקודש ברוך הוא. זאת אומרת, בן עזרא, עסקת האמונה, היא הבינה ממודחי, שיש כאן בעיה של אמונה. עסקת האמונה, עד כאן רבו יסבי, בן עזרא, פגזים לפוני למי שיש. אבל אני רוצה, ברשותכם, לעשות משהו בלום בס. מה יסוד מחלויקס? קשה לומר שאסתר הייתה בעיה באמונה, זה יפה, שבא, אבן עזרא לא חולק, לא חולק. אבל פשוט הוא לא ראה את המהלך שלי. כאילו אתה חושב שאתה לא חולק, זה המהלך שלו, זה כיוון אחר לגמרי, שמתרץ את כל הקושיות.
ואז אומר לך איזה משהו שהוא חלם על זה, אתה יודע, בסוד השלישית. ומחבר את כל התורה על פי זה, טוב. וזה יפה וזה טוב, רק לא אמיתי. לא משנה. טוב, אבל באמת זה יפה. בוא ננסה להבין קצת בחקירס. מה מרדכי סבר? מה אסתר סבר? עכשיו יש פתוח, הבחורים, זה חבר'ה, זה פה היום אש לחבר'ה. אני הקטר חשבתי ככה לומר. נתחדש לי בסייתה, נשמיה. חידוש כזה, שימו לב טוב. אתם יודעים, להתעסק עם הרשע זה בעיה. להתקרב על הרשע זה בעיה. עכשיו אסתר, כל מה שהיא באה, עם החשברוש, זה הכל היה באונס. חוץ מהפעם שהיא באה ברצון. עכשיו שהיא באה ברצון, היא נעשרה לבעלה, כמו שבת הגמרא. עובד לגמור, וכאשר עבדתי, עבדתי. כמו שעבדתי עם בית אבי, ככה עבדתי עמך. הרי הייתה נשואה למרדכי, כן? ובמות אבי ואמא, לקחה מרדכי, לא לבד. גמרא, דף י"ד, עמוד א', אומרת הגמרא, תקרא לבד, אלא לבית. ואומרת הגמרא, שבס, י"ב עמוד ב', מעולם לא קראתי לאשתי אשתי, אלא לאשתי ביתי. ובפרט אם היא גם גדולה, זה גם מחסני. רבותיי, מרדכי היהודי שולח את אסתר, ואסתר אומרת לו, שמע, יש בעיה, מה פתאום? מי אמר שאני צריכה להיכנס למלטעות של הרשע הזה? תשמע, אתה מכניס אותי? רבי ישראל, ופה מרדכי מעמיד יסוד גדול באשקופה. מה היסוד? שמעתם מה קרה באוקראינה, נכון? שמעתם. אתם יודעים, יש משהו מעניין באוקראינה. יש משהו מאוד מעניין. מישהו אמר לי, שתדר מה זה, פוטין רוצה להגיע לרבנו בראש השנה, ותראה כמה מניעות יש לו, תראה כמה מניעות. כמה הוא רוצה להגיע לומר לרבנו בראש השנה, תראה כמה מניעות, גם פוטין רצה להגיע. רבנו אמר, איש בעלי הדר, גם במפעולה שלו. זה רבנו אמר, לכן אף אחד לא מבין מה הוא רוצה, הוא רוצה את רבנו. קיצור. רבותיי, אבל אתם יודעים איזה מסר לקחתי משם? לקחתי משם מסר גדול. כל השבועיים האחרונים אמרו להם, חבר'ה, צאו, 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 לא, לא. צאו. דיברתי עם איזה ברסלב אחד, לפני שבועיים שזה התחיל כל הבלגן, שלושה שבועות. אמר לי, עזוב, זה רק בישראל עושים את כל ה... אני הכל רגוע, הכל שלם, זה רק תררם של ישראל, עזוב! עזוב, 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 עזוב. עזוב, עכשיו הוא תקוע שם. עזבתי אותו. הוא תקוע שם. מחפש לעבור דרך פולין, דרך זה. הוא תקוע שם. הוא אומר, אין מוניות ברחובות. אומר, ודלק, אין דלק. אמרו לה שבועיים, בואו. אפילו בנט. שליטה. נתן הוראה. נתן הוראה, חבר'ה. הלאה, אני אומר לכם, כתבתי ספר על מלחמת אוקראינה ורוסיה. הוא כתב ספר איך מנסחים את פוטין. פשוט מאוד. פוטין פה, אוקראינה פה, ישראל פה, אתה בורח לישראל. פוטין! טוב, אבוי זי. אתה לא ראה, אפילו לפיד שעושה את רצון אביו שבשמיים, טומי. גם זה החונדולה וגם אמר לו, גם הם קיבלו את האסתירה. אתם יודעים, שאלתם לך מה כולם קיבלו את האסתירה. וגם נתניהו אמר, אזרחי ישראל, אשר באוקראינה, בואו לפה מהר, חסר לי בוחרים. אם אתם תבואו, אנחנו ננצח בגדול. לא, וגם, שלא תמותו. סתם, עוד עניין. אתה יודע, אני לא יודע, כל ה... אמרת לכם, היה פעם בחירות באלול, אתם זוכרים באלול? אז ראינו את... בפעם של הבחירות, בכל ברמה, בכל חי, העלו את ביבי. אמרו לו, אדוני ראש הממשלה, אתה יודע, אסור לדבר עכשיו על בחירות. הוא אומר, אסור לדבר על בחירות, אבל חובה לדבר על הבחירות. כולם ללכת עכשיו להצביע מחל. מחל זה גם ש"ס, זה גם ג' מחל. אמרו לו, כן, אבל אדוני ראש הממשלה, בוא נדבר קצת על אלול. מה אומר לך אלול? אומר, אלול... בשנייה. אלול, מבחינתי, זה זמן של חשבון נפש אישי, ולא פחות גם לאומי. אז גם עכשיו כולם רצים למחל. זה חשבון נפש לאומי, מחל רק מחל. להצביע בי, רק בי, בי. ככה! איך הוא העביר את אלול למחל? סבכתי אולי, שממחל? לא. לא. לא, לא. איי, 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 איי. בואו, לא באים.
ועכשיו הם תקועים שם מסכנים, וואי וואי וואי, השם ירחם עליהם, השם ברך יעזור שיהיה רק בשורות טובות. רבי סבל, אנחנו ניקח את המסר. אמרו לך, אמרו לך. אומרים לך הרבנים, אל תעשה כך וכך. רבותיי, אני רוצה בוא נתחיל מהכבד אל הקל. טוב, לא מהקל, הכבד אל הכבד אל הקל. בוא נתחיל מהסמארטפונים. קו שין סמך אי. עיקר כמה ועדת רבנים גדולה, שיש לנו מכשיר כשר. טוב, אז היה, מי שאתה זוכר, לפני המכשיר הכשר, מי שאתה זוכר, היה קשר כשר. זוכרים קשר כשר? קשר כשר. נראה לי מירס כבר היה בכשר, אני חושב שמירס היה כבר בכשר. נכון, מירס כבר היה בכשר, מירס היה 0537. 0571. אחרי זה עשו את זה 0531. הורידו את השבע. רבוי זה, אבל... היה קשר קשר, 0547, 0546, אתה עושה מסלול קשר קשר. עד שהגיעו, גדולי ישראל, ראו את החרדה והצעקה, עשו קשר קשר. רבו ישראל ככה, הנה זה שעה שעתיים ואני מסיים. בקיצור, אני יושב בהקדמה להרצאה, אני מקדים את ה... אני עדיין בהקדמות. טוב. אומר לו, מה שעכשיו? לא, צ'יק-צ'ק. עושה כמה זה גימדריה צ'יק-צ'ק, מתחשבן את זה עם הכולל, ופחות או יותר זה ככה. רבו ישראל, שימו לב טוב. אז הרבנים צעקו, ואז, אני לא אשכח, הייתי אברך צעיר בין 20 וכמה, 5-6, פתאום אני שומע, אני רואה מודעות, טרייף, טרייף, טרייף. שומו שמיים, שיקצה. עכשיו אני גר בבנבק, אני מכיר את המודעות טרייף, אתה יודע, זה כמו מהשערים. טרייף, מה קרה? אבקת כניסה בלי בדץ. בסדר, אני יכול להביא, כן? מגיע לה, כן, האדם מחר תרוגים בלי מגבעת. יש את הגילות גבעת, אתה יודע, יש. כן, איך היא יזד למכור עם חליפה בלי מגבעת. הוא בא לבית דין, אמר, הוא בכלל בלי מגבעת, גם לא מגבעת, לא חליפה, לא מבין מה רוצים ממני. בסדר, עשיתי עבירה. אבל מה איתו? זה לחץ. טלטלה בציבור החרדי, טלטלה. טלטלה גדולה, אמר אותה. מחר אתרוגים בלי מגבעת וחליפה. בא לתקן את הצנרת בלי גרטל. בסדר, כל מיני דברים כאלה, כן. אתה יודע, הוא לא עשה לשם ייחוד לפני שהוא חס לביום. בקיצור, לא משנה עכשיו! לא משנה עכשיו! אני לא הבנתי למה הם כתבו כזה חריף. כי אז, מי שזוכר, לא היה מכשיר אייפון. היה טלפון לא כשר. וגם שהיה איזה גישה לסוג של אינטרנט, עד שהיה מגיע אינטרנט, היה שלג במסך. אל ג'זירה, היית רואה שם את הנאום של סמיר קונטר בהלוויה של בן לאדן ב-30. אבל זה, היום יש איזה אחד שלא מבין מה גדולי ישראל רצו אז? כמו המזרחי, היום ברוך שם, כבר לא מדבר המזרחי, אתה יודע, כי מזרחי, אתה יודע מה? לא מצאתי בחור ישיבה, אתה יודע, שם עליו, הרב. אני עוזב את הישיבה. מה קרה? הוא הולך בני עקיבא, נפלתי בסנדלים. קשה ללמוד הקטע של הסנדלים. אני שמתי כיפה קטנה, זה עושה לי איתו, אני מרגיש בנט. עושה לי אוויר בראש. הוא מחזיק לי את הקמברו. תשמע, אני עוזב, אני פורש. אין. אין? ראית בן אדם שעוזב את הבית שלו. אין! אין. אין, אפשר לומר שזה ירד הקליפה הזאת של ה... לא האנשים, אנשים צדיקים, הדרך. אבל האייפונים, וואו. היום זה כל כך נמצא, כי אתה יודע, הייתי יושב באיזה כנס שחרדים עובדים, אז אמרתי בטעות, אתה יודע, אנחנו החרדים שלנו מכשיר כשר, וכולם שם כאילו עובדים, אתה מסתכל על הקהל, יש פה כמה מכשיר כשר, הם חרודים, כן, אבל... אני נכנס מהדרך, הדלת האחורית, איזה פחד חתים, אנשים יושבים שם שעות, על גבי שעות, איזה ככה. שעות על גבי שעות. רבו יצא, אתם יודעים מה? למה לא שמעתם בתשין סמך ה? וגם היום כל בחור, אל תיכנס לזה. לא, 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 די, מספיק עם השטויות. לא צריך טלפון כשר, צריך אדם כשר. עכשיו גם דברים טובים! אתה בוחר איפה להיכנס! אתה בוחר איפה להיכנס טובה? אתה בוחר לבחור בוחר? אולי תספר לנו מה בחרת? אני? שיפר, דבר!
תחזיק מעמד, אתה מגיע לך את גביים, דעת השנה, תחזיק מעמד, יפה, כל הכבוד. אמר, זה לא, לא הכרחי, אני. פונים באישי. בכללי יש שם דברים טובים. יש שם דברים, אבל מה בחנת אתה, איך הונדו לי, הפכו שבן שלולית, יעקום. רבותיי, אני הייתי בבית הכנסת פעם, אז הייתי דתי חזק. הייתי מדבר אש, מה זה, גחלת בעיניים, הייתי מדבר, הייתי מג'יאד הייתי. אמרתי, יקום פה הגבר שיביא את המכשיר שלו מול ארון הקודש, ויפתח את ההיכל, הייתי באש, באורות, הייתי בחמאס, שיפתח את ההיכל. ופתחתי כאן ההיכל. כשאני הזכרתי את זה גבי פרסי, אמרתי, שמה שלא תחייב אותי על הפתיחה. על זה נאמר ליצנות אחת, הוא חייל לצורות, זה כזה מה שהיה שם, כן. היה מתח, היה מתח. מי, גבר, יפתח את ההיכל! בוא תראה לנו מרית המשיב האחרון! חילה, שאתה תקע לי כסף, אפילו הרד כל המתח, הרסתי לעצמי את הכל. רב שטיין היה, אני אספר לכם סיפור ידוע. רב שטיין דיבר, רבותיי, תבינו, תבינו, המכשירים האלה, הוויזואלי, אתה נכנס למוח של מדיה, המוח שלך נהיה בומבה של אינטרנט, אתה נהיה פצצת אינטרנטית אטומית, תבין, תתבונן, תראה מה קורה, תראה לאן נפלת. פעם זה הרדיו, מה היה פעם שבבניק? שבבניק היה עם מסרק עם קצת ג'ל בשיער, תראה לאן הגעת. הפכת להיות פצצה מתקתקת, ויזואלית, אינטגרלית, בלתי אידיאלית, והרבה הרבה אינפנטילית. תראה מה קרה לך, תתבונן. תראי, התנצלת לתוך השניצל. טוב, ואז קם איזה אחד, הוא עשה שיחה, מי שיש לו טישו חד פעמי, יד ראשונה במשקפיים, או, יד של הסמכות יותר טוב. הוא מסר שיחה של כוח, לאקדמיים. יש אקדמיים, יש אקדמי חלב, יש גם אקדמיים. לאקדמיים. הציבור החרדי המתקדם. תמיד יש להגיד, אני טוען אחרת קצת ברבנים, אני חפה את המטומטם בו, דבר, ניתן אחרת, איפה את הבנים המשוגע, טוען אחרת. טוען אחרת. אז הוא אמר, אחד הצביע לרב שטיין, אמר לרב שטיין, תראה, אתה מאוד חמוד. תודה רבה. מה בפיך? אמר לרב, יש, אתה מדבר יפה, זה לעמך. זה פרדס קץ, פרדס חנה, פרדסיה, תל אביב, אתה יודע שם כפר שלם, תל גיבורים, שאני הייתי, ג'סי כהן, השכונות האלה, אחי. אבל אנחנו עליו, לא שם. אנחנו לא שם. לא מגיעים לשם. זה לא ברור שלנו. בהייטק, באקדמיה, באקדמיה של המזרוחים, שמה. וכולם צעקו, כן, הוא צודק, מה, אנחנו כאלה צ'פצ'חים, פושטקים, ברברים. הרב עובדיה אומר, פוסטמות. הרב עובדיה אומר, פוסטמות. מה, אתה יושב כבר, על מה הוא אמר את זה הרב עובדיה? לבבא סאלי, עשה הספד על לבבא סאלי. בבבא סאלי היה מקובל אמיתי, כל הכוח שלו זה היה מהתורה הקדושה. והחמש הכוח שלו מהתורה הקדושה הגיע לו פעם אחת לכיסא גלגלים. אמר לבבא סאלי, קבל לך לה תפילין! אמר לו, תפילין, כן. קיבל תפילין? אמר לו, קום, בטלן, אל תהיה פה סטמה, קום. ואת העגלה תמכור אותה בשוק, לא שרעד, ככה. אמר, קום פוסטמה. הוא אמר לנכה, קום פוסטמה, מה אתה יושב פה פוסטמה? קום. הוא רץ, אחי, כמו איילה. והיה מקובל אמיתי. טוב, רבותיי, שימו לב טוב. שימו לב טוב. אז כולם צעקו על הרב שטיין. הרב שטיין שתק ואמר, אני מוכן לעשות איזה הסכם קטן איתכם ביחד. הסכם רגיל, שגרירי, אוורירי, סגרירי, קצת שברירי. הסכם שייתן לכולנו תובנות, מחויבויות, פתיחויות של רשויות. אני מוכן לשים פה 4,000 שקל. עוד דולר, אני לא זוכר מה היה שם, שם על השולחן למי שמוכן לתת לי את הטלפון שלו להיסטוריה של השבוע האחרון. ויעמוד השמן. אף אחד לא... זה רב שטיין לא פראייר,
שתיים. אולי זה שדיבר ייתן את המכשיר, אולי? בכלל לא דיברתי. אל תגיד לא דיברת, אני אפרק אותך, משוגע. לא, אתה יודע, כן, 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 כן. מושון שלא תעבוד עליי, אני זוכר. ואולי אלה שעזרו לו, אף אחד לא היה מוכן לתת. אף אחד לא היה מוכן לתת. מי ייתן? רק בגלריה, פתאום עולה את הגלריה של הבן אדם, רק את הגלריה, אחי! כאילו, הוא אומר לך את כל המסלול שבגיהנום. אתה יודע, הוא עולה, תראה את הגלריה, אופה! סמי, יש פה אדם אטרקטיבי מאוד. צריך כרטיס מגוון. אפשר לשלוח אותו, אתה יודע. וגם במוגן, אמרתי לכם, מה זה אחד אמר, כבוד הרב, יש לי מכשיר מוגן. נהיה בגן עדן, אמרתי לו, בטח. יש בגן עדן מבסוט, שותה יין, אוכל בשר, עיניי. פתאום, פעם, פצצה לפנים, מה קרה? כי הוא קיבל את הוואטסאפ מהגיהנום, אחי. שם וואטסאפים במוגן, כן? שלא אומרים, סמי שלח לך איזה איגרת, פתח לינק, אחי. פתח לינק, אחי. רבו ישראל, אתם יודעים מה הבעיה בזה? זה לא בעיה של יצרה. זה בעיה שהאדם חושב שהוא יותר רחב מגדולי ישראל. סיפרתי פעם עם הרב שטיינמן. שיגד אחד אמר לו, רבנו, למה אשכנזים ספרדים ככה מפורדים? למה לא נעשה גימל וש"ס, יהיו ביחד? יהיו ביחד, מה הבעיה? מה קרה? שיהיו ביחד. ואז יהיה לנו כוח בממשלה, גם גימל, גם ש"ס. אמר לו, הרב שטיינמן, למה? או שיהיה לנו כוח. אמר לו, למה? אומר, אמרתי שיהיה כוח. אמר לו, כן, למה? אמר לו, מה זאת אומרת? אומר, למה אתה חושב שלא חשבנו על זה, ואף על פי כן ג' זה ג' וש"ס זה ש"ס? למה? למה אתה חושב שאתה יותר חכם מהרב אליושי, מהרב עובדיה, מהרב שטיינמן? למה? למה? כי אם אתה, הוא יותר צדיק מהרבנים, הוא מחליט. עכשיו, מה הבעיה שמשהו אחר, שבן אדם יותר צדיק מהרבנים והוא מחליט? כשהוא בא להחמיר על הרבנים ורוצה להחמיר על הרבנים, לכאורה לא נורא, לכאורה זה לא נורא. אבל כל הבעיה שאם אתה מחליט שיש לך דרך שלך, ואתה הרב של עצמך, מה שנוח אתה עושה, הרב נוח סבבה, בשוט כיף החיים. חיבר קונטרס גדול של ארבע סדרות של בא לי. קיבה מועד, כאילו, קיבה לי. זה חורבן התורה. ואני יש וורט נפלא שאומרים אותו בפסח, אני אגיד לכם את זה, אני מקדים אותו לעכשיו. יש לי דוד חילוני. כשהיינו עושים פסח ביחד, הוא היה עושה את זה לסדר. ואיש עמדה, והוא היה מדבר כמו באמת מפקד בצבא כל החיים שלו, כן? עד עכשיו הוא לא רוצה למות גם. הוא כבר לא בצבא, כן, אבל הוא מת. שיעד מ-20 ימים. מגיצור, עשור בתשובה שלמה. מגיצור! אז היו עושים את זה לסדר, והם לאל. אני ראיתי איזה הלכה אחת, מעניין לדמורת בשולחן ערוך. ראש העין, מגן אברהם סימן ראש העין א'. מופיע גם בסימן תפה עם ג' באורח חיים לגבי ליל הסדר, שאדם מרים את הכוס של היין, מכסה את החלות. מכסה את החלות. טוב, למה שאדם מרים את היין מכסה את החלות? למה? למה? שלא יהיה רפת בושתו. כשאני ראיתי את ההלכה הזאת, נזכרתי בדוד שלי, ונזכרתי שזה. והיא שעמדה, והיא שעמדה, לאבותינו ולנו. ואני אומר, מה? מכסה את ה... פת. למה? כי הפת נפגעת. היא מתביישת. כי היא קודמת לגפן. יש בזה מחלוקת, הרב עובדיה ורב שלמה זלמן אוירבך. ממה הפת נפגעת? שלא מקדשים עליה או שלא מקדימים ברכה? לפי הרב שלמה זלמן אוירבך היא נפגעת בגלל שלא מקדשים עליה. למה אתה מקדש עליי? על היין. קדש על הפת? אפשר לקדש על הפת. מקר הדין? מדינא דגמרא? על הפת זה עדיף, תסתכלו רשע עיניים סיפית ב', שכמו רב סכין, קופסא, קופחי שמה, שרב כי חביבה לריבתא, היה מחבר על הקדש על הריבתא, חביבה לחמרא, יין, היה מקדש על החמרא. מה יותר חביב בדרך כלל, חבר'ה, החלות או היין? נו באמת, אתה בא רעב, גול חם רעב, אתה רואה את החלות של ויז'ניץ, אתה בא עכשיו מולד עם הווילון. אי אפשר לעשות עם הפת, צריך וילון. זה אסור, הוא קורא לך, בוא, תן ביס, תהיה גבר. כן, והיין, אתה מבין, אתה קונה, אתה יודע, במבצע 3-7, אתה יודע, 20-11. אתה יודע, זה קוקטייל של שלוקים, מתשמ. נכון, זה טעים. זה מאוד טעים. לפני הפטירה זה טוב. כן, אם יש יין משהו טוב, שהיין לא מגנוז, מרון, טוב, זה טעים, אין בעיה. אבל חלה, אתה יודע, חלה טובה.
שואל הבית יוסף, למה אנחנו לא עושים קידוש על הלחם? תעשה על העשרה, למה עושים על היין? תעשה על הלחם. אמר הבית יוסף לו, מנהג העולם, כי היין משמח אלוקים האנשים, שנאמר, כי יין ישמח לבב אנוש, וכו' וכו'. הרבה יסייעת כאן. זה היה אנחנו עושים על זה. אז עכשיו, הפת נפגעת. אפשר בסוף אני אומר, נפגעת למה אתה מקדש עליה? למה אתה לא מקדש עליה? ואני אומר, לא, היא נפגעת בגלל הברכה. המם קודם לגימל. מה נפקה ממנה ברוגע לך? אם שעושים קידוש בבוקר צריך לעשות את הרוגע לך. לפי הרב עובדיה זה בורות בברכה, אז גם את הרוגע לך ואת הקיקל צריך לעשות. כי זה בורות בברוכה. אבל לפי הרב שלמה סמן הרבך, מה פתאום? זה לא בברוכה. זה בקידוש, והרוגע לך אי אפשר קידש, לכן לא צריך לעשות בקידוש של הבוקר. לא. שיהיה רע לרבו יסה. שווי שם דמיש. דוד. מה? חסד החלו. למה נפגעת? ואז הוא מביא לי צעקה, בונה באמא שלי. חירפנו לך את המוח בישיבה, הם טומטם ככה מדבר. חירפנו אותך, שטיפת מוח. תגיד לי, אכלה נפגעת? תכף תגיד לי גם שהיא בוכה? צריך כתב מחילה? אני עכשיו עוד לא סיפרתי לו שיש מחלוקת הפוסקים מה הדין בניילון. באמת, אני רואה שמוי שבא. האם אכלה מציצה? לא סיפרתי לו את זה, כן. ואין מחלוקת מה הדין בחלה של מי שצריך להביא וילון, ועדיין לא אי אפשר לתפוס את זה, מהצדדים, האם הסומסום גם רואים, או המשקפיים באמצע החלה, מחלוקת באחרונים, באמת. מובן לנו רבי ישראל. אבל עצבו אותו, מה אני... שלא יבין. אבל האמת, אני גם לא כזה מבין. מה, פת מתבאסת? נכון, שהמוגן עברו אומר שזה תלוי בבן אדם. זה לא דין בפת, זה דין בגברה, שתלמד כמו שרבנו, לא רוצה להכות היור, ולא רוצה לקחת החול. בסדר, עדיין, אבל לא באמת, נו, זה דומם. באמת, זה דומם. רבו ישראל, אז בואו נסגור, שאנחנו באמת לא מבינים. שיט ורגע, שאני עכשיו עושה את זה, אני השנה שעשיתי לה לסדר, והיא שעמדה, חיסית תחלות. רגע, רגע, גלאזר, שנייה, שנייה, חיסית התחלות, אבל אתה מבין או לא מבין? לא, לא מבין. מה, אתה לא מבין את הרסקן? למה? לא יודע למה, חזר אמרו שבתי בדשת, כן, אבל אתה לא מבין. אתה לא מבין ואתה עושה! והיא שעמדה לאבותינו ולנו. זה מה שעמד עם ישראל כל החיים, שלא הבינו ועושים כי חזר אמרו לנו גם שאתה. רבו יסי, פה נכנס כל היסוד של... זה המחלוקת של אסתר ושמרדכי. אסתר, מה לא רוצה את כאב לרשע? האמונה... אני אומר, הפוך מהי בן עזרא. כאילו, פקד בדיוק הפוך. שאסתר אמרה, אמונה זה אפילו בלי השתדלות, לא צריכים להגיע למלך. למה? כי אני רוצה להיות צדיקה, לא רוצה להתקרב לרשע. אמר לה מרדכי לאסתר, המלכה, את באמת יכולה להיות שאת צודקת, יש לך מחשבה טובה, באמת. אבל אם אחרי שתרישי בית הזאת, אמנם עכשיו זה לחומרה, אבל רווח והצלה יעמוד ליהודים מקום אחר. שיגיע ניסיון אחר, היהודים ילכו אל הרווח והצלה למקום אחר, לא ישמעו לגדולי ישראל. שראו שאת, אסתר המלכה, לא שומעת לגדול בישראל, אז רווח והצלה הם יחפשו אנשים אחרים, לכן תכיר למלך, תקשיב אני אומר, גם שאין בזה טעם. גם שאין בזה טעם. זה פשט שני, אז רבי סמרנו פשט אחד, היי בן איזה פשט שני, מה שאמרתי עכשיו, יש לי פשט שלישי, שאיתו אני מסיים, 10 דקות בנדר, ונותק את המסר. שבת היינו עם הרב צק יוסף למורנו ורבינו הראשון לציון, שבת קבע לך. שימו לב טוב. הייתה שבת נפלאה, אני הייתה לפניך. בלילה אני דיברתי, והרב לא היה, הרב צק ידבר בתפילה. ואני עמדתי אחרי זכות שיש לנו שהראשון לציון איתנו ביחד, וכו', והתעלתי רבותיי, אני זוכר. לפני למעלה מ-2,000 שנה. דיברתי עם נוח. אמרתי לו, למה כבודו חולק עליי ביומר? פעם אחרונה כבודו חולק עליי ביומר, פעם באה, כבודו לא ייכנס לטבע. מחילה, אין לנו שום דבר, התורה מונחת קרן זווית, אבל אוי ואבוי מי שיחלוק על מרן האבא. צחקו, הרבנים שם, חבל הזמן. צחקו, הייתה אחלה שבת. אתם יודעים, כל השבת זה רבנים, יש רבנים, אתה יודע שעושה מפרק, הם נהיים רצינים אוטומט. ואני לא מסוגל, נהיה לי קצוצים בגוף. זה רבנים ספרדים, תוך שנייה, זה לא שכן ליטאים, ליטאים קשה ליטאים, בגדר של ההרצאות לפעמים, אני נהנה, אבל אתה יודע, הם לא צוחקים עד שאין אישור. אתה יודע, הוא שומע משהו מצחיק, זה, ואז הוא מסתכל על זה, הוא צוחק, כאילו כל בדיחה יש אישור, כאילו,
שזה צדיק, אני הזמין אותי ליצקוביץ' בליל שבס. כל שבת דבר משהו אחר. מה שמע, אבו לזר לא שם הודעות, אני לא עושה שיפה בלגן, אני לא שם הודעות. יבואו! צדיק. באמת באתי, אני חושב איזה 40 איש, כאילו, באתי ועצלתי את הקהילה. אבל אתה יודע, שמעו אנשים את הכל, קומו אריה! פתאום התמלא יצקוביץ'. 10 דקות הבאתי בורתי עם הכל, בסדר? אמרתי, זרוק את היציאה הראשונה. זרוק את היציאה הראשונה. עושים תחת לכיסאות. כאילו מה, עמוד? לצחוק? עוד בשבס? מה, לחייך בחיים? מה, ככה? שבס זה כל מיני. שולח כאילו לשבס, מה של מחתך, מחייך, זה בעיה. אבל מה, זה לא מה שהם לא שמחים, כן? זה פשוט, זה סילון. ספרדי, אתה יודע, ספרדי שבא בדיחה. זה באמת נשמע הרבה, זה לא דו, כן? אין, אתה יודע, אני צריך כאילו... טוב, נמשיכה. שימו לב טוב. בקיצור, אמרתי ככה, דיברתי על פורים, דיברתי על שמחה, דיברתי על זה, כל הרבנים אחרי דקה וחצי. אמרתי לכם, זה כמו ראש ישיבה תימני. שהוא ישיב שער, ישיב שער. הוא אומר לך, המהלכים ברבאוך בער. עד שהוא שומע ציון גולן. ואתה רואה אותו רוקד עם הפרק, חבל, מה, כן? ושיב שער. רבנים ספרדים, אחלה, אין כבר איזה, ספור, זה תענוג, זה ספרדי. זורמים, הכל בסדר. בא לך למי ללכת למקווה, בלי נעליים, לשים כפכפים, בא לך ללכת עם מגבת של אדידס, הוא בא, אין כמה ספרדים בעולם. טוב. לא יודע, רבנים ספרדים יש כאלה, אתה רואה אותם הולכים במסדרות, אתה יודע, בלי גרביים, חוצה בחוץ כזה, זה היה זורמים, לא בסדר. אברהם אבינו הולך עם פרק. לא רצה לעצמן את דרך, לא. שיר הלאה. זה יפה. היה, מה זה, כיף תענוג, בבוקר. הרב יצחק מורן הראשון לציון, אומר הלכה. דיבר הלכה. לאכול לפני שחרית, אם זה דאורייתא, עוד רבנן, יש את אבי העזרי, יש את רבנו הרמב״ם, דיבר, אדם בירך בטעות, על בשר וחלה, אחרי שהוא תוך שש שעות, אם יאכל, לא יאכל, ברכה של הנצחה, דאורייתא, דרבנן, רמב״ם, ויב, שחרו ביפה. ואז הוא אומר, אני זוכר, א' תמוז, תו שין, ואז הוא אומר לי, הרב גלזר, שימו לב טוב. אני זוכר, שימו לב טוב. ייבש אותי. מה אתה רב, זה לא אני. כאילו, כן. שים לב על השנים, כאילו, כאילו סיפרו לו, הוא לא היה בלילה, סיפרו לו על הקטע שלה, אני זוכר, לפני 2,000 שנה. וואלה, הביא לי הודעה. אתה יודעים מה יפה פה? שהוא זורם כל כך וככה, זה כאילו, שהוא זרק לי את זה, את היציאה. רבותיי, בקיצור, אחרי זה גם הוא דיבר בהלכה, אני רגיל להגיד שאני אגיד שנים כמו שם, אבל אני שים לב על זה, בגלל שהוא יצא, אמר לי, ספר את הסיפורים שאמרתי לך, אבל עם השנים, כן, נראה אותך מספר את זה עם השנים. מוצא שבת בלוויין, הוא דיבר, ואז הוא אמר, אתה שומע את תפשין? ואז הוא אמר, אני נוהג להגיד את השנים. כאילו, כמה בלוויין, השפיע עליו בקרחת שלי, עד כדי כאן. אתה יודע, הוא סיפר שם סיפור על מרן בצהריים, בשיעור המרכזי שהוא מסר. אני שמעתי את הסיפור הזה. אבל לא עם כל הכנסים שהוא סיפר שהרב יצחק שם, הוא מספר את זה, הוא היה שם, כן, ראית, אתה רואה את זה בספרים, אתה יודע. פיד, לא בספרים סיפורים. זה כתב על מרן הרב עובדיה, וזה כתב על מרן הרב סנדקה, וזה אותו סיפור. אתה מכיר את הספרים? בוא, אתה שומע את זה כלי ראשון, מהרב. לא. אני זוכר, לפני למעלה מ-30 שנה, נסעתי עם מרן אבא במטוס לדלאס. דלאס זה בכדור הארץ. כמה כן. אני לא יודע כמה רבנים עשו, יש לו הומור, וואו, בתוך הזה, חבל על הזמן, יש לו... אדם שהוא גאון, הוא חייב להיות בדרן, כן, לא בדרן, אדם שהוא גאון, לא בדרן. אדם שהוא גאון, הוא חייב להיות גם, שיש חוש הומור. תשמעו טוב! הוא סיפר סיפור, איי, וואי, וואי, וואי. אני זוכר, הייתי עם מרן אבא באווירון. באווירון, התחיל לעשות בלגן. אני שומע בלגן, באווירון, אנשים באים, יוצאים. הרגשתי שמשהו לא טוב עומד לקרות.
לחץ, בלגן. אבל לא מבין עברית, אני לא ברוך השם, לא למדתי ליבה, ברוך השם. ברוך השם, לא למדתי ליבה. בקיצור, אמרתי, אבא. אבא, הוא דיבר שהרב עובדיה למד דף יומי, זה דיבר. אמר לו, אבא, אומר רב מרן היה עם גמרא, עם כמה כרכים, ולומד, והוגה בתורה, הוגה בתורה, הוגה בלי הפסקה. אמרתי, אבא, יש איזה פחד במטוס, משהו במטוס מפחיד פה וזה. אמר לי, מרן אבא אומר לי, די, פחדן, אתה מפריע לי. פחדן, פחדן. פתאום הייתה איזו אישה אחת שהיא יודעת עברית, והיא אמרה לו, תגיד לרב שאתה לא סתם פחדן. הודיעו עכשיו שהמטוס עומד להתרסק. אמר, רבותיי, קיבלתי שם חלחלה, חיל ורעדה. אמרתי לאבא, אומרים שהמטוס עומד להתרסק. אבא אמר, מה אתה רציני? אבא מסתכל בחלון של המטוס, רואה שאנחנו אולי 50 מטר ליד ההרים. שזה אומר שעומדים להתרסק. תשמע טוב, דרמה, אתה לא תרבנים ככה, כאילו, הרגשנו במטוס, רגע, עשה את זה כזה יפה, הרגשנו במטוס. עכשיו הוא אמר את השנה, אני לא זוכר, הוא מביקש מלזכור את השנים, לא זוכר. פעם בא לי, שאלת הרב, אמרתי לרב, אני מודה לרב שהרב בכלל מתייחס אליי, צריך יודע שהרב מתייחס אליי בכלל זה. אומרים שאדמו"ר מבעלז, ראו אותו בראש השונה שהוא שמח, מבסוט, מבסוט. אמרו לו, רב ראש השונה, הוא אומר, מה נגזר, אני לא יודע, אבל אלוקים פתח את התיק שלי. אלוקים הגדול מתייחס אליי, אני מבסוט. אני גם מבסוט שהוא מתייחס, אפילו שיצא עליי והביא לו את זה בהפוכה, אבל הוא מתייחס אליי. טוב, שימו לב טוב. אז הוא מספר שהזמן הרב קלט שעומדים ליפול, אמר לו, תפסיק עם השטויות שלך, לחיות, לחיות, למות, למות. אני, יש לי 16 דף בדף יומי שאני חייב להספיק. אל תפריע לי עכשיו. הרב מתחיל להגות בדף יומי, לומד. הוא אומר, כאילו, אם כבר למות, אז כאילו, אני צריך 16 דף להשלים. מה אני, שיגיד עם הרב שפירא מלבלין, מה אתה עולה פה, מה אתה עושה להיכנס? יש לך את זה, אתה לא נכנס למסכת הזאת, אתה נכנס עד כאילו עד בבטרה, אתה לא נכנס עליו. שיש שרדה. ואמרה, אני יושב בהתמדה, יושב בהתמדה, יושב בשקיקה, רשי, לא תקועים האצבע, רשי, תוספות, רבותיי, מי יכול? אני מקסימום קראתי תהילים, כך הוא אמר, אבל כולם קוראים תהילים וצועקים, ואנשים שהם נפרדו אחד מהשני, ונשיקות ובחיות, נפרדו. אומר, ואני בתהילים, ואמרה, נא ביושב ועוקב בתורה, תראו מה זה גדול לדור, מה זה התורה, ותראו. ואז המטוס ניצל, ואז הוא אמר, המטוס ניצל, אם לא, מה אני עושה פה? איך אמר, אמרתי זה, כאילו, ברוך השם, הרב ניצל, ברוך השם! מה אני עושה פה? ואז הוא אמר שהקברניט אמר, אף אחד לא יוצא, שיף רבי, הרב הראשי יצא! קודם כל, תודה רבה, הצדיעו לרב וכולי! מה אני בא לומר פה? ההתמדה של מרן, איזה התמדה, שייבא. איזה, התרגשתי מהסיפור הזה, אם היה לי שערות עומדות לי, אין לי שערות פשוט. התרגשתי בסיפור הזה. רבותיי, היום אנחנו, בעיה הכי קטנה, מה אתה לא לומד? אתה לא מסתכל על ספרייה בכלל. אתה עוד ספרים, יו, אני כאילו, מה עכשיו? בסדרה לבסדר, נו. אני חושב שיש לי בעיה עכשיו, מה? יש לי בעיה. אתה לא יודע שאני בחור מתמודד? אני בחור מתמודד! שידוך אין לי, משפחה תומכת אין לי. פעם היה לי תומכת שהייתי ילד קטן בכיתה ד', הייתי כיתה טיפולית, הוא אומר לעצמו. היה לי תומכת, מנגנת, עם קורדיון, רוח נושבת, גרילה. זה תומכת. קר לי, מר לי, נשבר לי, ממורמר לי, קום בוכה! רבותיי, אני רוצה להכין פה פצצה ביביע, אומר. הכל בסדר, הכל טוב, מוקדם. פלאג המנחה, חבר'ה, מה אתם בלחץ? שהוא פצצה, על פי הסיפור הזה ממרן, נזר ישראל תפארו. אני רוצה עכשיו לעזור פה לכל החבר'ה. אתם יודעים, מה מדברים עם הדור היום? מדבר, סירוס נפש, סירוס נפש, וזה נכון, רבי סי, זה נכון. אתם יודעים, כתוב בגמרא, שבת מולבב, נתן צוציתא, מי זה היה? מי זה היה? מרוגווה. מרוגווה, למה קוראו נתן צוציתא? היה מעשה עם איזו אישה אחת שהוא התאווה לה, השם ישמור ויציל, והיא הייתה צריכה ממנו הלוויה, והיא הייתה מוכנה, השם ישמור ויציל. והוא עמד בניסיון. היא באה, והיא אמרה לה, אני מוכנה, אל תיתן לי הלוואה, הוא נתן לה את ההלוואה, ועמד בניסיון, לא עבר שום עבירה. עמד בניסיון, לא עבר שום עבירה. מאז שהוא עמד בניסיון, היה לו צוציתא דנורא, היה לו עמוד של זה, והיו קוראים לו נתן צוציתא. זה מופיע שבת נ"ו. מרוגווה זה נתן צוציתא, כן, פעם אחת אמרו שם מרוגווה, שפניו מאירות כברבתיה. מי זה ברבתיה? משה רבנו. גם משה רבנו, הוא גם היה לו פניו מהירות, נכון? זה לכן צריכים מסווה.
דרך אגב, הרב פינטו, יש לו ספר שנקרא תורת ישעיהו, יש לו ספר שנקרא דברי, הרבה ספרים, דברי ישעיהו, ואחד הספרים הוא שואל, רב ישעיהו פינטו, שם יותר רפואה שלמה וחיים טובים וארוכים, הוא אומר, כתוב בגמרא, שויקנו למשה במחנה, מכאן לומדים שכולם קינו למשה רבנו, ויש את איש, זאת אומרת, כל אחד אמר לאשתו, אל תרדי משה רבנו. הוא אומר, אפשר לומר שמשה איש האלוקים, חשדו אותו ויש את איש? איך זה יכול להיות? רבי ישראל מסביר, על פי מה שאמרתי בגמרא, נתן תוציתא. הרי למה נתן תוציתא קיבל את הענו עמוד הדנורה? כי הוא עמד, היה לו ניסיון כזה קשה של אשת איש, ידע אשת איש את האישה, והוא עמד בזה. ונהיה לו אור. אמרו, משה רבנו, איך נהיה לו אור? כנראה היה לו ניסיון באשת איש, הוא עמד, כי היה לו אור, חושבים שהאור זה מזה. עד כדי כך. וגם יוסף הצדיק. היה לו אור. אדוניו רואה השם עמו, היה לו אור. וגם שיעקב אבינו בא לרדת למצרים, אמר לו, לא תירא מרדה מצרימה, אנוכי ירד ממצרים מצרימה ונוכי הלכה גם, לא. ויוסף ישית ידו על עיניך. מה פשט על עיניך? מסביר רב פינטו, כשאתה תרד יוסף, אתה לא תוכל לראות, הוא ישים ידיים על עיניך. למה? כי מרוב האור שיש ליוסף הצדיק, כי גם הוא עמד בניסיון של אשת איש, ולכן יש לו אור כזה גדול. יוסף ישית ידו על עיניך. זאת אומרת, זה מה שכביכול מדברים היום, מה מדבר? שמע, חביבי, אתה עומד בניסיונות, אתה מתגבר, אתה מתעצם, אתה מתעלה. שמע, אתה זוכר להיות מטאור, ונהיה לך אור גדול, חבל הזמן, דרך משה רבנו, דרך יוסף הצדיק. ולכן, כשיעקב ראה את יוסף הצדיק, אמר, ראו פניך, מה פיללתי? לא פיללתי, איזה אור על הפנים, לא חלמתי. ואמר, למות הפעם, אני לא יכול, מה זה למות הפעם? אחד הסברים, שאני לא יכול להסתכל עליך, ואני נהיה עיוור, סומה במינן, וסומה חשוב כמת, למות הפעם, משה רבנו, יוסף הצדיק, רבי ישראל, אני מסיים. שמו טוב. זה מה שמדברים היום בחורים. פסוס נפש, יהיה לך אור על הפנים, יהיה לך הכל, הכל מצוין. אני קטן חשבתי בגבורה הזאת, למה היה לו תסוסית הדינורה? אתם יודעים, יש תפארת ישראל, אני פעם חשבתי שאין לזה מקור, אבל זה מופיע בתפארת ישראל. במשניות בקידושים פרק ד', תסתכלו שמה, שמה ידוע שזה אחד המלאכים, רצה, שמע על משה רבנו, רצה לראות מי זה משה רבנו, שאל את הציירים שלו, ציירו את משה רבנו. הגיע סגנני, אמרו לו, זה רשע מרושע, מידות רעות, מושחת, יש לו בנים של מושחת. הלך למשה רבנו, אמר לו, נכון, אני מקצר לכם את המדרש. הלך למשה רבנו, אמר לו, כן, זה אני. יש לי את כל המידות, אבל התגברתי, וזה מה שיצא. אבל אני רוצה לעמוד על נקודה של קרענו פניו. מה זה קרינת פנים, קרענו פניו, והצוותית הדנורה, מה פשט? עכשיו אני באמת רציני, אני לא מעריך היום, גם השכנים שבוע שעבר מאוד התלוננו והיה קשה להם. אני באמת 4-5 דקות מסיים את זה, אבל תקשיבו טוב, רבו ישראל, המסר השלישי. רבו ישראל, שמו טוב. הבעיה הגדולה של הניסיונות של היצר הרע, תשמעו טוב, ואני אומר לכם, רבי ישראל, תשמעו טוב, בחורים בפרט, וגם מבריחים. יש בזה צבי דינים, אבל אני אדבר על העיקרי. כל הניסיונות שיש לבחור ישיבה, כל הקשיים שיש לבחור ישיבה של קדוש בעיות כאלה, זה נובע רק מזה שהוא פרזיט, מזה שהוא בטלן, זה שלומזל, זה מה שנובע. כי ברגע שהאדם יש לו סדרים, והאדם, זה לא נכון מה שאומרים, שבגלל שהוא מתאבד את העיניים, אז הוא לא בא לסדר, ובגלל שהוא רואה באינטרנט, אז ממילא גם אין לו חן שקריאות במסגרת, ובגלל שהבן אדם הזה יש לו ראיות אסורות, אז העיניים שלו סגורות בגמורת, זה נכון, אבל זה לא התהליך הנכון. זה נכון, אבל זה לא לפי הסדר. הסדר מתחיל, זה בגלל שבן אדם אין לו סדורים, ואין לו יעד, ואין לו תכלית, ואין לו יעד שהוא שואף להגיע ליעד הזה, בגלל זה הוא נפל לאייפון. זה לא נכון שבגלל האייפון הוא נפל שהוא לא בעל הסדרים, והוא לא לומד. זה מה שנקרא התוצאה הסופית האחרונה. אבל הסיבה האמיתית שבן אדם לא, שאדם לא רציני, אין לו יעד, אין לו יעד. אני דיברתי שבוע עם אברך, הייתי בהלם. הוא אומר לי, אמרתי לשמע, למה אתה... הוא בא בבוקר, אחרי צהריים הוא לא מגיע, וגם כשהוא מגיע, אוקיי, אני קורא לזה, אני קורא להם הרב שנתיהו, בשנתי. הוא בא לכולל לאט לאט. מרים קפה, משקשק אותו כמו בקופיקס. עושה ציור של לב, ציור של הקבר של הרב של ברוך חי. מודר, מה איתך? מה, חבל. הוא מסתכל עליי כאילו... הוא מסתכל עליי כאילו נהיה בעייתי. עכשיו אני אמרתי את זה באפה, כן, אני לא מהיר להבריחים. אני אמרתי באפה. אומר לי, הרב שואל, לא יודע מה אתה רוצה בלי מה... אני אמרתי את זה גם פעם, אמר לראש ישיבה שלי. כאילו, מדברים על שאיפס, אין לי שאיפס. חוץ מהסיגרות. שיש לי שאיפס טובות. אבל אין לי שאיפס. אמרתי, אז מה? אומר, אני רגיל. בן תורה רגיל. לומד.
זורם. עכשיו לזכור את הלימוד, או כאילו לחיות את הלימוד. אומר לי, את האמת הרב לא כזה מעניין אותי. הוא אומר, לעבוד אני לא רוצה. אשתי עובדת. גלגול של שייך. גלגול של שייך. אז אני קלטתי, הוא בא לכל, אתה יודע, מכיר את זה? הוא יושב עם סנדוויץ', כאילו אין עולם. אז הדבורים בטיש לא מסתכלים לך על הדג. כל ביט. 30 ליסות פה, כמו שאומר הרב שחק. גם פה, עד שנתחלנו אוכל טוב. מים אחרונים, ברכת המזון. רק יחסו שיעשה לי הקפות על השולחן, ויקח לי בסמים, אתה יודע, שהבן שלך אומר לפני הסעודה. בכל אין זמן. פתאום קורא לי זה אלון, פתאום שם לי על הגמרא חומש שר שתיים מקרא, חשוב מאוד, מאוד מאוד חשוב, קצת תהילים גם, קצת טניה. קיצור, כשפתח לי פה איזה עמדה של חב"ד, גם אני אצפילי לאברכים שלא הניחו רבנו תם. רבותיי, שנתי. יש כאלה גם בחורים, יש כאלה בשפע. בשף, איך אמר לי אחד המשגיחים? יש כאלה לומדים פה בישיבה ויש כאלה מאושפזים פה. אני אומר לכם, מאושפזים מחלקה של אשפוז. הוא קם בבוקר, אתה יודע, ב-11. יש מניין פה באזור? יש בבסיל, אולי לא, אולי איצקוביץ'. אני אלך. ב-11 בשום הדעת. כאילו אין עולם. כאילו נוח יצא מהטבע ואין אף אחד. נוטה הקרם, שותה יין. קח את הנסקה וככה. חבר'ה, 12. אין זמן. 12 ברבע. בואי סי, זה לא פחות מהאייפון ויותר גרוע מהאייפון. זה מביא אייפון. אין לך יד? תגיד לי, מה אין לך איזה מה? מה, אתה לא שואף לכלום? אמרתי לבן שלי, יש לי בן שיברי השם ישבור אותו. נדב, נדב. הוא לא הביא את ה... הוא בחור, בכיתה ח' עכשיו. בשבס אני חוזר אותו על הגמורה, צהריים אחרי הצ'ונט. נהיה לספה, ואני אומר לו כל אתה צודק, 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 הלכה כמותך, צודק. אז לומדים. אז הוא לא הביא את הגמורה, מהאישי בתלמוד תורה. אמרתי לו, אין לך גמורה, אמר רבא, לא צריך גמורה. צריך את סוכה. סוכה בבקיאות הוא לומד, וקידושין בעיון. איש בקדש. חביבי, הבן אדם, טק, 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 בעבר. עכשיו, הוא לא משקיע הרבה, הוא לומד בתלמוד תורה. שהוא חוזר בתלמוד תורה, אופניים, יש אופניים חשמליות, הוא גם מתאמן בפארק הזה, שאיפשר כזה, אבל אתה יודע, שאיפשר מתאמן, בוא, החמודים האלה, אני לא מפריע לו. שישתחרר, שיוציא הכל עכשיו, שילמד טוב עיקר. בקיצור, שיתאמן, רוצה שיהיה לו קוביות. אמרתי, הנה, גם לי יש לו קובייה אחת עגולה, אתה תעשה את זה, כן. אתה בסדר גמור, אין בעיה. אמרתי לו, נדב, תראה מה זה, אתה מריץ כאן שתי דפים בסוכה, בלי להתבלבל בכלל, ואני עוקב אחריו בזה. ובעיון אתה חוזר לי על מה שלמדתם השבוע, וכאילו, אמרתי לו, תראה מה זה. אז תעשה חשבון. אם אתה עכשיו תופס את עצמך ולומד את השעה, אז אתה בגיל 14, 15, 16, אתה חשוב בגיל 14. אז בגיל 16, 17, אתה יכול לסיים שעה. הראש נקי. אני אומר לכם, הבוא יסד, זה לא, הזקנים אומרים, חבר'ה, גם גיל 40 לא דומה כבר לגיל 20. בגיל 16, 17, לא דומה, לא דומה. הראש פנוי יותר, ראש בר... אתה לומד, חבל, אתה שורף את החיים שלך. עוד בוקר שאתה קם לבטלה, ישן כמו תרנגול, כמו קרנף, ועד שזז, ועד שהולך. חבל, אתה שורף את החיים שלך, חבל. אתה יוצא עם הארץ, אתה נראה תלמיד חוכם, ואתה כולך עם הארץ אחד גדול. ועוד פעם, אתה מתוק מדבש, אבל עם הארץ. רבי ישראל, זה לא פחות מהאייפון, תשמעו מה אני אומר לכם. ברגע שיש לך משהו מתוק בפה, רב לזר אמר, ברד יצרה, ברד לא תורה תבלין. כשהתורה היא תבלין, היא מתוקה, אין יצרה. אין יצרה. עכשיו אדר, אדר ונזר, אדר באילנו משנה לשנה. למדי עמודה לשוגע.
הודר, הרוצה שיתקימו נכסיו, איתה במדר, שישה בפסוט. כן, הוא ממש גם כאילו יושב ליד עבור נקי של מלאכים, נטייה של שמחה. רבותיי, אדם שבא לישיבה צריך לדעת, הדר בן הזמן עם דרבונון, כשאתה מגיע לישיבה אתה צריך לבוא עם האש בעיניים, אבריחים צעירים, יש אבריחים כאילו בן 80, אתה מדבר את הכל, בלי לחץ, בלי לחץ, החיים לומדיתי, לחץ זה לא טוב, ככה למדתי מהחיים, הוא בן 20. מה זה לחץ לא טוב, רבותיי? יוצאים המאה הרצות, רבותיי, אין לי יותר גרוע. בראתי יצרה, בראתי לא תורת אבין, זה הדבר היחיד שיכול לעזור מול העצר, נקודה. למד דיבור את השבוע בשלישי, אני מסיים אותו, אני כבר בתוך 4 דקות האחרונות. אם למדת תורה הרבה, נותנים לך שכר הרבה. ואם בטלת מן התורה, מה ההמשך? יש לך בטילים הרבה כנגדך, יש בזה הרבה וורטים, אבל אחד הוורטים היפהפיים. אם למד התורה הרבה, אדם שלומד תורה הרבה, הוא כבר מרגיש לבעיה שיש לצרה הרבה, הוא מרגיש את הבדיקות של התורה. אבל אם אדם בטל בין התורה, יש לו יצרה, הוא אומר לי הרב, אני מתבטל, יש לי יצרה. מה אני יכול לעשות? מה אתה יכול לעשות? תסתכל על הבטלנים, מה יצא מהם. יש מלא בטלנים בשוק, תראה מה יצא ממנו, מה יצא ממנו. אם בטלת בין התורה הרבה, יש לך בטלים הרבה כנגדך, תסתכל עליהם, תראה מה יצא מהם, ותקבל חיזוק לא להיות כמוהם, השם ישמור ויציל. זה מה שמרדכי אומר לאסתר. אסתר פחדה להיכנס לאחשוורוש. אסתר זה אסתר פונים. אומר לה מרדכי, מרדרור, אומר לה, אל תפחדי להגיע אל המלך. אם אחרשת הרישי בעת הזאת, אם תפסיקי ללחם מול היצר הרע, בתור איזה סגולה או משהו כזה, רווח והצלה, יעמוד ליהודים במקום אחר. מה זה במקום אחר? מתיקות כנגד מתיקות. שיש לך מתיקות התורה, זה מה שאני אומר לכולם. הרב, איך מתגברים על אייפון, איך אין יצר הרע, איך אפשר... רבותיי, התשובה היא שתי מילים. מתיקות התורה, זהו. איך תסכם, יהיה לך מתוק. תחזור על התורה, יהיה לך מתוק. אפילו אתה לומד פרשת שבוע, תדע אותה. אתה לומד איזה מדרש, תדע אותו, תסכם אותו. שמעת דרשה, תסכם אותו. שמעת דבר, תסכם אותו. תורה נהיית עסק, תגיד לי מה נראה, זה לא מתוק? התורה היא מתוקה בפועל. אם אתה תסכם, אתה תהיה רציני, זה יהיה מתוק בפועל. ברגע שזה יהיה מתוק, אני אומר לכם, אין יצרה, בראתי יצרה, בראתי לא תורת תבלין, מתוק כנגד מתוק, לא יעזור. אם לא יהיה לך מתוק ואין לך יד, אתה לא תתגבר הרבה, אתה כל הזמן תהיה במלחמה, אתה כל הזמן תחריש בעת הזאת, אתה הולך במלחמה נגד הקדושה, שנלחמים בקדושה זה קשה מאוד, כי יצרה יותר חזק מאדם. אבל כשבאים מקום אחר, אתה במקום תיקות של זה, אתה לוקח מקום אחר, רווח והצלה יעמוד לא יודעים מקום אחר. מגיע חביבי, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות, מה הכוונה? אתה תראה שאתה מגיע לתיקות התורה, אתה תגיע לגדר מן מלכי רבונו, נגיע למלכות. אתה עושה את זה בתור מתיקות התורה אל הצל מהיצר, אבל אתה תגיע לדרגה יותר גבוהה, שנגעת למלכות, מן מלכי רבונו. רבי ישראל, זהו, סיימתי את דבריי, סיימתי את דבריי. אני אגיד איזה מסר גדול לרבי ישראל. הדר, מי שהישיבה מוציאה אותו לטאטי וכולי, להקשיב לישיבה, אנחנו מקשיבים תמיד לסדרים של הישיבה. אבל מלבד זה, שטייגן, ולסכם, ולכתוב, ואין ספק שהקדוש ברוך הוא יעזור לכולנו, להתקדש ולהתאר, ללמוד ולמר, שמור ולעשות, וכן ירצון ולומר אמר. רבי יחיא אומר, כשאמר, צעק הקדוש ברוך הוא זה כל סדר, וכך הרבה להם, שבת יש כרגיל, כן, דיש כרגיל, הכל כרגיל. לפיכך הרבה להם, שלום אחר. שיקח לבית רוזו של מרדו הרבה עצמא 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 יש שלום רבה משמע חיים וסבא משמע לחמה וסבא פוגע פוגע ורבה רוצה לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן שם שלום רבה וחמה וזה שלום עלינו כל עמו ישראל ואמרו אמן שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד אדוני אלוהים אדוני אלוהים אדוני אלוהים אדוני אלוהים אדוני מלך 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 לעולם אדוני דבר חליצה בשמיים לעולם אדוני דבר חליצה